يلا جي جي. מעכשיו מה שאין אנחנו משחקים עם הזוהר הזה, אתה לא מתעצבן עליו, לא משנה מה קורה. אל תתעצבן עליו, תעצבן עליו, שתעצבן עליי, תעצבן עליו. כי הוא ממש חמוד באמא שלי. לתת לך אהבה. יש לו אשכרה 900 שעות במשחק הזה, אתה האמנת? 900 שעות? לא, לא ראיתי, לא בדקתי. זה כאילו כפול 2.5 ממני. זה מלא. כן. 370, משהו כזה, לא? יותר אף? כמה? יש לו 370? אני מעריך. 367. לא, אתמול השארתי את המחשב שלי אבל פתוח. וראיתי שעלה לי 10 שעות, עלה לי איזה 13 שעות כאילו אחרי שנכנסתי. עלה לי אתמול 20 שעות, משהו כזה. עלה לי 340 אתמול. זה לא באמת שזה... אבל אתה יודע שאפשר לבדוק באמת כמה שיחקת? איך? בובי. בקריירה רואים... לא רואים הכל, לא רואים הכל. למה לא? לא יודע. רואים? לא רואים הכל. אומר לך. אין לי שמית, לא רואים הכל הרבה. אני רואה את השעות. למה אתה לא מתן ללחוץ? סימנתי. עכשיו להסתכל לאוויר תגיד? כן, מה? כמה צופים יש לך? עכשיו רק בטח שאני צריך לפרסם אותו. מפתיע שאני לא מגיע, אני מגיע, תבוא להתחלה בובי. תמיד אתה מגיע. לא קיבלתי הודעה על הסטרים. שיט, מישהו נחת בהתחלה בובי. מה, ברסינות? בגלל זה זה ככה. אבל באים ישר אנשים, עכשיו אז אף אחד לא קיבל אם אתה לא קיבלת. יש באג ביוטיוב. פעם שנייה זו. עלית למעלה או למטה? למעלה, למטה, אין פה כלום. מה זה, יש פה מישהו ששובר? אז זה לא אתה ששובר? לא, לא עושים, נדור. יש פה מישהו! לא, יש לו דברים גם. יש לו תיבה, לא? כן. יש לך נשק? כלום. אני הולך לבניין ממול. אין לי כלום, אני מת. בוא אליי. יש לי איפה, אה. הוא פה מולי. איפה אתה איפה? באמת, מה איפה? מינוס 30. מת. זה קרו טייקי. למה אתה עושה לייבים בבוקר? כי... וטיל. בכל מקרה אני מצחק, אז למה לא לעשות את הלייבים? אני יודע שפלשת עליו. בוא בוא, יש מולי. יש מולי שניים. הם בואים שניהם, בואים שניהם, אבל יש לשניהם מגן. אחד דנוק. אי אפשר פה כעס חכי לי. עוד אחד מת? לא, לא, אבל יש עוד אחד, יש פה עוד אחד. 30. בבית הזה? כן, מול. אם אני נותן כדור אחד עם שוטר... מתי מתחיל הסיזן? מחר. אני צריך טיפה נשקים, יש לך להביא לי משהו? או יש פה שוטגון. אופס. זה לא שלח לאף אחד הודעה עליי, אני חושב. מצד ימין, מצד ימין! מה מצד ימין? מצד שמאל, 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 סליחה, דאבל, דאבל. תסתכל שמאל, שמאל ראיתי. בוא, בוא אליו, בוא. זכור שאין לי אילי. זה רבה, למה אתה נכנס ככה? מה זה? מת, מת. וואי, תקשיב, איזה חרא שיש לך. סקתי. יש לך אילים? לא. אתה נשאר ככה.
יש לך כדורים לידי הער להביא לי? רגע. כדורי הער אני 30-30. איזה חבל, פשוט תעיפו את הטקניים מהמשחק. למה? החליטו שהוא אופי מדי. עושה מבזרים. אלן פורד, מה נשמע אחי כאן? כבר הבנת את ענייני הבנייה? כן, ברור מה. תראה אם אתה מוצא אילים. אני רואה מלא בניות בו. אתה מגיע? כן, אני רוצה לך. מה נשמע בננה גיימינג? אולי הם טובים כפרה. לקחו פה הכל. יש פה לוט. היי, הנה, מולנו, מולנו! ראיתי. אני לא מאמין. טוב, הוא לא יעצור את הבנייה שלו. אפ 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 מאחורה מאחורה בדיוק מאחורה ירין דורק על הרימונים מאחור דורק עליך רימון וואה אני מצחק עם 40 HP אז אי אפשר תשתמש באקדח החדש ומטריף, איזה אקדח חדש? זיגי, בוא נעשה משחק. לא, בדו, אין לי כוח עכשיו לזה. קוואדים. תגיד, אתה לא יודע מה זה, בית ספר פרומן? לא הבנתי. אני יודע למה לא. היית בבית ספר כאילו? לא איזה מחר יהיה לי זמן לעשות משימה? לא נראה לי, מחר יש את הסיזון החדש אני חושב. בוא נראה מה קיבלתי פעם משימות. בעולם ירן גם אומר לי שהיה הולך לבית ספר מה אתה מבלבל את המוח. וואלה אתה צודק אחי. לא, הייתי הולך, אבל הייתי אחרי שעה... אחרי שעה... נמחק. מה, לאן אתה לא אומר? אמרתי. תהיה במשחק. וואי, איך אני אהבתי את זה השוח, איך אתם נהנו? זה היה בקריסמס. אה? זה היה בקריסמס. בוא בני, אחריך. נמחת איתי, כי הם... כולם אכלו כבר. זה מה שיוצא לי. לקחת תיבה? כן, אבל זה מה שיוצא לי. יש פה מה? תיבה. כן. איפה מצאת אותו? למעלה, על הגג, בוא.
טוב, מה יש לך? יש לי מחורר. אוי! איזה פסיכופת. כן, אבל זה לא סוף להתחלה. פה היו? נראה לי, כן. לא, יש פה טבע. אתה בטוח? כן, אני שומע, רגע. הנה. תהי, לקח אותו. אוקיי. רגע, יש לי גם. שתה לי פה טיפה. בעולם. אתה רוצה? לא, לא. יש לך אינפור? אין לי כלום. הנה, יש שם עוד טקטיקל בן. מה יש פה טבע? זיגית, יש לי את המשימה הכי קשה. מה? חמש משחקים טופ 12 בסקואדים. תעשה דיסקאד. אה? תעיף אותו. כן, מהר. בוא בוא ירין, בוא לשם, בוא. שלי יר. אני אעשה סולו סקואד. אתה רוצה אקי על היר? סולו סקואד. כן, לא משנה לי. אני מעדיף אקי איר והרבה קילו. בסדר, אז בוא מהר. מיירים, אתה רציני אחי? M6, AKP 8 על AR. איזה פסיכופת, איך הוא טוען את הנשק, אלוהים לא יעזור. מה עשית? חסמת אותי. הם פה. הם 2-0 HP. כן, זה ממני. אלן זוהר, מה נשמע אחי יקר? תגיע. אתה מוזמן תמיד. הספקתי לקחת כדורים, נעלתי איזי, אין לי כדורים גם ככה, מה אתה רוצה? אלן פורטנייט גיימינג, מה נשמע אופי קינג? אפשר לשחק כרגע, לא אחי יקר? אולי תשמור, תביא, תקח את השיקויים, לא משנה מי. יאללה בובי, בוא נצא. אין לי שוט גם. תן לי כדורים ליאר. יש לי 30-30, כמה אתם? באמת? כן, תביא איזה. זה הוא מוצר שלום, ירין הכי טוב. כן, שעבוד. הוא עוד שם. תביא כדורים שוט גם, יש לי ארבע טעון. רגע, שנייה, איך אני זורק? לוחץ על הכדורים, איקס. שיט, רגע, רגע, טוב, זרקה, זרקתי לך את הכל, זרוק לי חצי. יש לך כדורים לאקדח? נראים קטנים, 5 כדורים כאלה. 3 יש לי, אז לא משנה. מתי אפשר לשחק איתי? מתי שאני יודע בדיסקורד, חבר. יש לך פה שיקוי גדול ככה כי אלן טוב, מה נשמע אחי יקר? שלום טובים. היו בפקטורי, בוא נראה אולי הם עוד פה. אולי נראה סתם שיבוא אלינו. סליחה? כמה כדורים אתה בער? לא, יש לי אקי שסתם... No I am? מוטה 30. טוב, שתרם לי בהתחלה. אני מדמיין כאילו שזה טוב שתרם לי בהתחלה. יצאה עונה חדשה, שלום. מחר יוצאת, יש אנשים פה, יש אנשים פה. מולי אנשים, מולי, אני מחכה עם חור רוסמט. אחד בנוק. שישים. שני מטר. ברוך הבא לרינג. הסב החדש, ברוך הבא חבר. לך על השמאלי, יש לך שם צ'ק צ'ק, תשתה אותו. 15 שניות עכשיו. צ'ק צ'ק. כן, ידעתי שזה תום שתרם לי בהתחלה.
אחי, קראת, תודה. כזה שמשחקים בדימו. נרשם אליך בוט, מה זאת אומרת? אור חיה, תודה רבה לסבא, ברוך הבא חבר. מה ירין? אין איזה סנייפר פה. תודה לשחק עם סנייפר או במשחק הזה. כן, תודה אחי, גם אני אוהב אותך. אחי, קראת כמובן. יש לך עכשיו כדורים קטנים? 51. אז בוא תברוק לידי. טילים. חץ וקשת. נו מה, אתה עושה לי זה? לא יודע. יש פה חץ וקשת אחי, אתה רוצה? לא, איך אני רואה כמה כלים יש לי, נו. אה, כלים, למעלה ימינה אחי. אחד. לא, לך, כאילו שלוש. אה, אסקייט. כמה פעם קייסת שלוש? קייסתי על זה. תביא לי איזה. נחמד התאריך, 51, טילים, כך. טילים, טילים. מה אתה מבלבל שהוא קייסת? מה? איפה? אה, זה רחוק, בוא, בוא לידם. בהצלחה בערוץ, תודה רבה תום אחי יקר. אני מתקרב אליהם ומתחיל זה. בוא נראה אם זה יעבוד, יעשה את העבודה. אחד בנור. זהו, הם מתים כולם. מה זה? מה זה רק טייפס? ראית? איזה אופי זה, תקשיב. הלוואי, תשאיר לי מעלות אלוהים, אשר לי. יש פה סנייפר, משאיר לך. יש. פרגן. אחר, בבקשה. סתם, סתם, זה היה לצחוק, זה היה לצחוק. לא, זה ככה אף פרוסט. באמת? אתה צריך כדורים לייר? צריך כדורים לייר? לסנייפר? מה עדיף, כחול או ירוק? כחול, נכון? אה, יש לו סנייפר סגול. לא, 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 זה אוטומטי. שר דה גיימר, מה נשמע, צהריים טובים? תקשיב, זרקתי לך פה כדורים, בוא לפה. תביא לי כדורים. זרקתי לך גם לסנייפר, גם ל-AR. אחי, הוא ירה בי, חץ וקשת, נשבע לך. אה, חטאתי אחי עם הסנייפר. בתוך אני טוב. חכה. בוא נראה אם זה מגיע, זה לא מגיע אליהם אפילו. 66. אתה בטוח? אני זורק. טוב. לא, לא צריך, לא צריך. הכל טוב. אתה יודע מה? ירין, תתחיל חורר להם את החיים, ירין. חורר להם את החיים. ירין, פשוט חורר, אני מחורר את חורר. מהר, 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 פגעו, פגעו. הוא שותה שם משהו. אה, פוגעים בהם מאחורה, פוגעים בהם מאחורה. פגעתי בו עוד, פגעתי בו עוד. לא, פוצצו אותו. ירין, תביא את זה. אומייגאד, יש שם מישהו שעומד. אם אני תורם לך, אתה מקבל מוד, זה לא עובד ככה, אחי. לא ככה הם מקבלים מוד. הם הרגו את שניהם, הרגו את שניהם. הנה, הנה, בואו, רצים אותי פקים. זהר, זהר, זהר. זהר, רק זהר. גם סנייפר וגם זה. או, אלחמדולילה, מה זה? אחד בנוק. אחד אפס HP! מתו שניהם, טיל. אחי יקר. קיל סטיל, קיל! מה קיל סטיל? באמא שבו פעם שאתה לא הרג אף אחד. חכה. מתי הגרלה? 21 יום. יש פה סנייפר, אבל פשוט אני... תיקח את הסקר, קח סקר. או, יש פה סקר. כן, קח סקר אחד, לא צריך אותי. אופס, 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 ברח, ברח לזון, ברח לזון. כמה דברים יש לך ליר? 360. אפ, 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 אפ. אני גם נו HP, זה הבעיה. אחד בנוק? נייס. אני נו HP. ברח, ברח, יש לך הילים או משהו או לא? יש לי רק, יש לי פה... צריך לרוץ, צריך לרוץ, זה לא משנה. יש פה, יש פה אלד כתבי שיקוי, יש פה אלד כתבי שיקוי. לקחת, מה לזרוק? לא יודע, ירין, זרוק משהו. דאבל, יש לך דאבל פאמפ? לא, זרוק אחד, זרוק אחד, נו. מה יר ירין? לא, זה סתם חרא, זה כבר לא טוב. מה? למה? לא יודע, שינו את ה... כאילו יש דיליי. לפי מה שהסבירו לי. אני 0 HP, אני עם צ'ק צ'ק אבל.
איפה אתה מכריז את ההגרלה? בסרטון בתום ה-21 יום. אוי יופי, יש לי 999 בניות. מה נשמע מדאודי? מה קורה? צהריים טובים חבר? זיגי, בוא נעשה סקוואד אחי, זה כבר עליך, אני צריך טופ שתי... עומר, תראה ב-210, בונים למעלה, מה זה? מה? בוא לפה, בוא. אתה בסייף אינו? כן. תעשה לי איזה... הדילי יהיה מחר, מה? מה זאת אומרת? 30 צופים, נייס. אהבת את מה שבניתי? אחד הבונים הגדולים בארץ. אהלן, יוזר מיוזר. יש לך בניות עוד כאילו או שמה? יש לי אחי, מקסימום יש לי. מקסימום? כן. מה, מישהו עשה שם זה? אני אשפט כאילו. שנייה, אני צריך להתקין את הטלפון. יש מחר עדכון? כן. וואי, שאני מחכה לזה כבר? אי, מלא, יארי, נבלת אותי. בוא נתקדם, בוא, לאן אתה הולך? לא, בוא. הפרפון שלי כל שנייה נופל. זיגי, זוכר אותי? אני זוכר אותך, סבור לי. מה? יש לי מקום ריק. וואי, תראה מה בנו שם ב-SW, מה? זה סתם. זה... שמים על זה לאנצ'פד, כאילו, מקפיצה. מה, יכול להיות שיש פה אנשים? אין שם כולם, יאללה בוא. אה, יש אנשים ב-170. בוא לפה. לא אותך דאבל פעם, בוא לפה. הם פשוט פה, ירין. למעלה, לא? כן. וואו! ג'אם. הוא נפל! הוא אפס ה-HP, מת. יאללה, בוא. בן הרבל, תמלא לי בבסטייפ, הורדתי את כל המגיעים. ברור, יאללה בוא. תותח שכמותי, ירין אתה תותח. ירין הפרומן. מה, ירו עלינו? לא. מסכים איתך. בעצם ננצח כי יש את ירין. ירין יודע לשחק פורטנייט. מי אמר את זה? מחר בעדכון יהיה גם את העדכון של הדאבל פאם. כן? כן. יש שם אנשים ב... כן, אני רואה אותם. W. ווסט, אבל עדיף לך קודם. איך לשם? לא. לקחתי סנייפר. אין לי אילים, לא בא לי לקחת אילים. אני למה. You are a loser. אהבתי את הבייס שבנית. יש לך, תגיד. תפתח את הטאב, יש לך מקפצה? שיט. ירין, זרוק לי רוקטים. יש לך רוקטים? הוא יודע גם מה זה רוקטים. הוא יודע. הנה, ירין, פתחתי לך. פתחתי גם אני לומד. כן, אבל פתחתי לך לגמרי. יש לך רוקטים? רגע, אני מתאמן לעשות את זה מהר, חכה שתיים. עכשיו אתה מתאמן, טופ 6! רגע. רוקטים? לא, יש לי 110 אולי? נו, לא, טילים. 110. לא הגיוני שיש לך 110 טילים. לא, זה סנייפרים. טילים? אין לי טילים. אין לך טילים? אימא לקים אותה. בוא נבנות לי. יש לך זה, תגיד, יש לך... נו, גם כן. שיט, אני כלומר דוקא את עצמי, נו, בקצר. בקצר. יאללה, בוא, צריך להתקדם אליהם. מה להתקדם? דקה, אני מתאמן. בוא. רגע, אני אפול באמא שלי, תראה את זה. חייב להתקדם אבל. וואלה, אחד הבנים הגדולים בארץ. אומייגאד, תתקדם כבר. מה נשמע אובי גיימינג? צהריים טובים חבר. עולים למעלה? לא, יש פה זה. מה? אין בו פחות. אומייגאד, נו, שלא הרגו אותך. אותך לא הרגו. אותי לא הרגים, אחי. מה זה, מי? חסמת אותי. אופס, אז בוא. מה, איך אני יוצא?
לא יותר לבנות, בובי! תבנה זה, מה? אני לא יודע מה, חוסם אותי, איירדרופ! אומי גאד, יארי. אני גם מתחמא, גם זה חסך סתם, זה מה שאתה יריד. לא, זה לא בונה בי, אמא שלי, זה לא בונה. פשוט בלחץ. תשיב, מי הם בכלל שורים עליך? חכה שנייה, אולי הזכרת לי משהו. בוא, בוא כבר, בוא! יש לך מקפצה או לא? לא. אוקיי. אין צוטות, אין צוטות! תקשיב, אני אחד התותחים בארץ. אומי גאד. רצים אליו? לא, לא רצים אליו. וואי, תקשיב, תקשר לאפק, פרומן. וואו, זה טוב, אני לא יודע. לא, ארתי בימני, בובי. כן, כן, אל תפסיק, אל תפסיק, אל תפסיק. תתחיל לחורר גם. מה אני חורר? פגעתי בו! פגעתי בנוק שלך! וואו. בוא, בוא נתקדם מהר, בוא נתקדם. בוא, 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 יארין, בוא לפה, יארין, בוא לפה. הם יורים עליהם, הם יורים עליהם. בוא לפה, אני עולה, בוא. אתה לא איתי. שיט! מה שיט? הוא לא יכול לקייס לך. לא, אבל נחזק. לא, בזה קוראים אותו, נו. 1-0 HP. נו. תקשיב, שניהם לא HP פה. הוא לא הרים אותו נראה לי. אחד בנוק? 35. שניהם מתו, כן, הוא הרים אותו, אבל הרגתי את שניהם. בוא, אחרון, אחרון, בוא. אה, ראיתי אותו, בסוף, הוא גם מינוס שלושה. כן, כן. רגע, תן לי את הכיף, עכשיו, הוא תן לי להרוג, תן לי להרוג. נו, בוא. נו, הנה הוא, הוא פה. אני פשוט, הוא מאחורי זה, לא, הוא בשמאלה. אני פשוט חורר פה הכל, שלא יהיה לו כלום. יאללה, חבר'ה, נפרגן לבלקליכט על הקיל. קיל אחרון, אני נוצח את המשחק הזה. הוא למטה, כן, הוא נפל למטה, שמאלה כזה. פה מלמטה, כן. ג'י ג'י חבר'ה, ג'י ג'י חברים, אהבות, אהבות, סאבים, לייקים, מה שאתם רוצים. יאללה, מה 40? 10, 40 צופים. קיל. עדיין לא קיבלתי הודעה אבל של הזיגזג הזוגונים, איך זה הגיוני? כי זה באג, באג ביוטיוב, זה באסה, בסדר ידי. 40 צופים? חבר'ה, בלייק, תנו בלייקים. משחק ראשון ווין, בוא נעניק כוכב. בוא נכנס ליוטיוב, לא יודע, לא נכנסתי ליוטיוב. אתה שמע אותי בובי? כן. בן כמה אני? 21, הכל בדסקריפשן, דרך אגב. על מה הגרלה? על מעיל בשווי 35 בפאבג'י. טוב, אז אתה מוכן יותר מסובך יארין? כן, מה? לא משנה, לא משנה, בוא לפה. כן, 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 בוא נלך ל... בוא אני אלך להפילט לי. תצנע. מה זה? זה פשוט נתקע לי. כאילו מחליף לי בין הדברים. שחקן טוב, לא נופל מוודימו ואפק. תודה על הפרגון. נופל, נופל מאפק. בוא, סתכל איפה אני נוחת. טיל, אז הוא הרג אותי. איך אני נופל מוודימו? מתתי, מה זה משנה? מתתי, כי הוא ינחת לפניי ויקח את זה. יש לך דיסקורד? כן, בדיסקריפשן או סימן כתה דיסקורד. מה, זה לא טק 9? אין טק 9 יותר, אין. זה סתם אקדח חורר. יאללה, לך תלחם, לך תלחם. איך אני אצא מפה? למטה, הכי למטה. יש מתחתיך מישהו. הנה. אני לא רואה אותך, אני לא רואה אותך. אוי, מה, שוטגן, יא טיפש! וואי, אם הוא הורג אותך? למה שפיל אם הוא הורג אותך? שכחתי שזה לא פאבג'.
אפשר לשחק איתי, כרגע לא אחי, אבל אני מודיע בדיסקורד מתי אני אשחק עם אנשים, עם צופים. תאמין לי אתה. אתה מחפש מעצב של תאמניל בתכלס, אבל כרגע אני עושה את התאמנילים שלי. איך אני אצא מפה? למטה, כאן, כן. פה? כן. הנה, משמאל, פה במניין יש. מימין, יארי. מניין שלי? לא, הנה שם. פה? הנה, פה משמאל, נראה לי למעלה. מדרגות מאחוריך, ימין. נחמד הכפה שלך, הם שתיים. מה זה? מה? מה? תקשיב! אני לא משחק יותר, רוצה את זה, נו, אתה דפוק. לא, לא משחק יותר עם הדאבל פאמפ הזה, אני לא עושה את זה גם זה. גם ככה לא, גם ככה לא עושים את זה. מי לדעתך יותר טוב, נינג'ה או גרימז? נינג'ה הכי טוב בעולם. בורל, תודה רבה על הצבא, ברוך הבא חבר. זיגינו, בוא נשחק, כפרה עליך. יותר מאוחר, נו, לא בא לי סקואדים, זה חרטה, לא בא לי. מה נשמע ליאב חיון? יופי, תראה מה שלחו לי לינבובי, אני שואל לך, תהיה שנייה בפלאפון. נו. והוא נכנס, ידיד שלי שלח לה את זה, ואז תראה מה הוא רשם לה. איזה... איך יקר. האיכות שלי כאילו ירדה בסטרים, לא יודע למה. אולי תחליף מעבד. בסדר, כיפה שלך, על מה? זה אינטרנט. עוד פעם מי רם מוות? כן. רק תגיד, אתה נלחות. אני נלחת כאילו הכי ראשון. מה, אז תנחת. רק אל תנחת הלר, תאמין, תזכור את זה, אל תנחת הלר. הר? כן, אם אתה נוחת הלר זה... אתה נוחת כאילו למעלה, למעלה. אני נוחת אחריך, בובי, אל תמות. אל תמות. אבל אני נוחת הנשק, מה אתה עושה? אני חושב אפיקוס, הוא משנה בשנייה האחרונה אם מישהו נוחת פנאבו איתו. לא קשור. הנה, פה, פה ראשון. אני לוקח את השטגן לפה ושמאל. לקחתי. מה, נוחת איתי? לא, אבל אני לידך. אהלן ליאו אף קיי, מה נשמע אחי יקר? צהריים טובים. בובי, אתה בא איתי? לא, לא, לא. אהלן ארתור. לא. יפה, יפה, פרדתי בו פעמיים הפעם פה, בסדר הזה. אומייגאד, הם גם שמו מלכודת פה. אני הולך לדעת איפה הם שמו מלכודת. אימא ל... הנה יארי, זה בוט.
אם היי... אומי גאד. מי תפתר? אחד בנוק. זה לא עובד ככה, יארי, אני צריך חייב לחכות כמה שניים. וואו, באמת, נתקעתי. פגעתי בו גם, איזה חרא הוא. מה נשמע, וויטי, מה איתך? עזוב, לא בא לי ללחוץ במקומות כאלה. זה כמו סקול בזה. בפאבג'י. בוא לסולטי, אתה? אין, אין שם יותר מדי ואין שם קצת מדי. יש שם מספיק אנשים. אחד, אחד. שלוש, ארבע. לקחתי פעם ואני בוא. אה, זה לא פעם, זה טקטיקל. מישהו נחת איתך? לא, נחתו איתך נראה לי. לא, אני הלכתי למגרש, ואז אני בא אליך. כן, נחתו איתי. זה אתה שובר? מה, נו, תגיד שזה אתה שובר. מה? תגיד שזה אתה שובר, אני לא יודע, תגיד שזה אתה לא. יש לי פה שיקויים קטנים בשבילך. מה יש לך? שיקויים קטנים בשבילך. אתה לא לוקח את הסנייפר הזה? איזה סנייפר יש שם? אסולט רייפל וויד סקופ. לא, יש לי סנייפר רגיל. זה ירי עם סקופ, זה הדבר. מה זה נוק? מה איך הבאתי לו נוק? הוא עוד אחד פה בובי! פגוע, פגוע 30? איפה הוא? נו, איזה גרוע אני באמת. תקשיב, תקשיב, וואו, אני באמת גרוע. הוא עוד יש HP. הוא לא הבאת אסקי. לא, הורדתי לו רק 36. לבנות? לא, אני... מה בנית לי? חומת סין. מה, ירין? אה, אני רואה אותך עם בנייה, אבל לא הבנתי. לא יודע אם בניתי, אחי, לא יודע מה קרה. בנית חומת סין. לא, לא תקעתי! מה, אני אקח את הפאמפ הזה? כן, אני שחקן של פאמפים אני. יפה יפה, זהו. מלמעלה. מלמעלה. מנורט-ווסט הזה. כן, יש לי סנייפר. אחלה, השיר רוצה אתה, תודה רבה על הפרידון. איפה הוא? הנה ראיתי מנורט. מנורט? בבית, בבית. בבית בנורט? כן. 33. בואו נתקדם אליו, בוא. לא, לא נראה לי שהוא רק אחד. אז... אה, הנה הוא!
מאיפה הוא היה? מאיפה? בחלון. למה לא רואה אותו? כאילו אני רואה אותו אבל לא רואה אותו. משמאל. כן. אוי נו. זהר, זהר משמאל. שישים, על החבר שלו, שני לא HP, בובי. אחד בנוק, אחד בנוק. אז זה שבבית לא בנוק, אז זה שבחוץ. בוא כסף אותו. תרוס לו את זה. נייס. מה? הוא התאבד. הוא התאבד. אוקיי. מה, עד כדי ככה אני מפחיד? לא יודע. סנייפר רוצה? מה? סנייפר. ברור. יש פה. וואי, איזה יפים, פגעתי להם בראש. יש לי כל אחד מהם, אמרתי שישים. יש לך כדורים להביא לי? לא. אין לי כדורים לסנייפר. יש לי 13, אני אביא לך אני צריך איזה אקדח מאחורי. היו פה מלא בניות. כן, יש פה, יש פה, יש פה אנשים, יש פה. אחד בפנים אני מאמין, הנה. אחד בפנים, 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 בפנים אני חושב. קילסטיל, קילסטיל. איזה קילסטיל, אחי, חכה, וואו, באמת חכה ב... פאבג'. גם ככה אתה מכסה שם, מה אתה רוצה? אפשר משהו? אבל, אני משאיר לך. אין לי אלו בכלל. יש לי שתי בנדג'ים. יש פה עוד. אנשים מולי מולי! נהדר! שחבר, שחבר! לא הגעתי בבקשה! אני אבקה. קיליסטיל. וואי! מה אתה רוצה אבל? אני פשוט חורר אותו, אז מה אני אעשה? פגעת כדור אחד. תראה, אתה לוקח הכל, אין לי כלום, מה אתה רוצה? יש לך לנצ'פד? לא אחי, לא יודע בכלל איך זה נראה, יש לי ארבע טראפים, וואו, ארבע טראפים. מה אכפת מטראפים? מה, אתה דפוק, אני עושה טראפ אחרון לזה, איך אפיק עושה את זה? אתה לא עושה את זה, בוא נגיד ככה. אני לא... בוא, נו. אלון יצחק, יש לך את כל הפקודות למטה בדסקריפשן. מה? איפה אתה? מה נמשיך? אז אני ממשיך ואני רואה אותך ואתה עדיין שם. אופס, תלוונתי. אז יש שממשיכים... יש לך שיקויים? לא, אני כלום. אנחנו בזון בינתיים, לא יודע. אני מטייל פה כבר שעה, לא רואה אף אחד. טילטד, אפשר אולי ללכת לכיוון של טילטד.
אתה רואה, זה כישרון, אתה צריך למצוא את האנשים, בגלל זה אפשר לעשות הרבה פילים. כשאתה לא מוצא אף אחד, זה בעיה. כמה חומרי גלם יש לך? 471 עצים. זהו, אין לך את כל השאר? 279 השני ו-71. אני אמשיך לחצוב לי. מה הבעיה? אתה לא מדהים הזמן, אני אומר לך, עכשיו יש אנשים במחסנים שעים. אני הורא שתשמעו אותי, כן. בוא לסלטי שוב. איירדרופ. פה אתה לא עבר דרופים? לא. למה? כי מה אכפת לי מזכר לג'נדוי, מה ההבדל? הבדל עצום, אבל... נותן לי פה רג, זה משהו אחר, ה-M24. מה קשור רג? ומה עם המיניגן שלי? אהבתי, M2? כן, חורר. הנה הוא פה, בוא, לעבור לפה. יש לך כדורים לסנייפר, כי אני עם 7? כן. הנה אנשים, הנה אנשים, 340, אלא בוא. אתה רואה את ה... אתה איתי? אתה רואה את הרכב השבור? אתה רואה את הרכב השבור? הנה הוא, הנה. נו. הנה הוא. תבנה, תבנה מהר, תבנה מהר, תבנה מהר. תעשה, תעשה מהר, תעשה מהר. אני לא יכול לזוז, לראות? לא, נראה לך. בדוי לא בניתי טוב, נכון? אני צריך לבנות עוד. הוא בא, הוא בא, הוא בא מלמעלה, הוא בא מלמעלה! נו מה, בובי, הוא לא אצבי! נו מה, אבל פגעתי בו, בו! טוב, תקשיב, אני צריך כמו פח, באמא שלי שאני צריך כמו פח, לא יודע. זה סרט, אני צריך כמו פר עכשיו, לא יודע מה עובר עליו. אז הכל התחיל שאייץ'וואן הקימו לתחייה את הבאטל רויאל שארמה כבר עשה. הגיעו משחקים חדשים לשכונה, הפציצו בכניסות והתחילו מסיבה. טוב, בוא בוא לטיפד, יאללה. אני לא בסטרים, אני אשחק פי 30 יותר טוב. בישק. אתה לא בסטרים, אחי, אתה עושה פאבג'י. למה? אני כל הזמן עושה את הפאבג'י. דווקא פאבג'י רק בסטרים. לך ימינה, לא יודע, חפש, שמאלה. שמאלה, שמאלה, הנה, בהמשך. תודה שאתה מלמד אותי. אה, אומר לך, שיט. תנסה בפנים. שלוש פעמים. יש לך מדרגות פה. קח. איפה אתה? אני לא HP. אני רוצה שתיקח פה משהו. לא HP,
יש לי אביך משהו אחר. מה? שתי. בוא, איפה אתה? לא יודע, אני מסך את אחריך, אני... אחריך, איפה אתה? היי, יש פה מישהו, יש פה מישהו. אני עולה. לא אחי, יש פה מישהו. הוא אפס HP, הוא אפס HP, ירין. קיל סטיל. אוח, הפחת אותי, יאללה. בוא כך. זהר, זהר, קח את זה בברח. נשים לראות עלינו קטיושות. רימונים. אין לי טילים, יאללה. היי, מולנו. אני יודע שהם מולנו. בואו נתקדם, בואו נתקדם, בואו נתקדם אליהם. תכנס מהרבין, תכנס. הוא אפס HP, הוא אפס HP. עוד אחד, עוד אחד. מתו. ארת את שניהם? כן. שיט, חסמת לי את זה. אחי. מה רציתי? יש לך טילים? במקרה. שש? לא, זה סנייפר, לא, אין לי. בוא, יש פה אנשים. הוא פגוע, הוא פגוע, הוא אפס HP, ארין. לא, פגעת לו פעמיים, אולי. אל תזיין את הספר. מבטיח. איך מבטיח? איך הסטים? תסתכל כמה הורה תראה. איך הסטים? מה, נוסעים לראות בך כאילו? הוא הראה להם מלמעלה, אתה רואה אותו? כן. אה, אין לי בניות בכלל, וואה, זה גרוע זה. היי, נפל לי דמג'. זה לא אתה! טיל! אה, אני רואה אותו, אני רואה אותו. אחד בנוק? שניהם מתו. כן, אבל עכשיו עוד אחד, כאילו. אחד למעלה, אחד למעלה. הוא יורד לפה. הוא בא לפה, הוא למעלה מיסט, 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 ירין. תבנו עוד למעלה. הנה, הוא קופץ אליי. אתה לא רואה אותו? מי מנחה? לא רואה אותו, אבל אין, אני רואה את היתרון הזה. עד שאני אבנה למעלה עכשיו, אני לא יודע. פיזגוט, ברוך הבא לזיגזגונים כזה. מה נשמע, גר? נהיה אופיין. אני לא צריך CS, לא אני צריך CS, אתם צריכים את הצופים, לא כרגע. ירי נוחתים. תנחת. אם אתה קונה סקין לסוני, אין לי שמיס אם זה עובר כאילו. אני לא בדקתי את זה, אין לי סוני או אקסבוקס. אתה איתי? כן. אוי, איזה ימין, לקחת בשנייה האחרונה. כן. אבל יש פה מישהו למעלה.
אין לי שום נשק, מה אני אעלה? אתה צריך עם ודים? לא, לא. איפה? תן לי נשק אחד, יש לך שתיים, תן לי. יש פה סנייפר אוטומטי אחי. זה מה שאתה מהקופסה? כן, קח אותו אני אצלם, אכפת לי. לקחת לפחות? כן. טוב, יש מישהו מולנו, בוא. הנה, הוא מולנו, הוא מולנו, בוא. מה אני אמור לעשות מולו? לא הבנתי. לא יודע, והוא פה למעלה. יבי. הוא פגוע, הוא פגוע! מה, נו. מה, כאילו מישהו אחר עורר, אני לא מבין. תעשה לו פיניש, תעשה לו, אני צריך... הוא פגוע, הוא פגוע! נראה לי יש פה עוד אחד. יש לך אקסבוקס? לא, אין לי אקסבוקס, אחי. הם היו זוג בובי. אתה בטוח? כן, תראה, כמה כדורים יש לך שוטגן? 87. טוב, ממשיך. מה? תודה, מה אתה... טראפ? כן. אתה מת? לא. חוערים? אתה גם צחקת ששם בטראפ. דקשן פאב ג'י אחי קרה, איך ספורטנייט, כן. גיימר די קינג, מה נשמע אחי קרה, צהריים טובים. יש לך משהו להביא לי? כלום, יש לי דבר. יש לך AR? כן. תחי, כיפה. כנס לבית הזה משמאל, יש שם, עוד לא עשו בלוט. הלאה משייקופסקי, מה נשמע? ירין, הבית מאחוריך, רואה איזה מפגר אתה? אני בן נוקשני, כן? זה לא משנה נוקשני. אני יודע, סתם. בינתיים אני מדורה. רוצה לעשות לי את המשחק, יש לי גם עכשיו. לא, אני לא מפרק כרגע עם קצת מפרגר. יש חיילים? כן. מה? בנדג'ים. דיר. נגמר, נגמר פה על איזה, אני רק... זרקתי פה איזה, זרקתי רימונים, לא זוכר אותם. אוקיי, וואי, איפה הרימונים שלי? טוב, אין לי שם את סופו הרימונים. יצאנו? אה, מולנו, מולנו אנשים, ב-30. פגוע פעמיים? כמה פעמים פגעת בו? פגעתי בו פעמיים. 31, 2 מגן, 1 עמית, 1 חיים. פגעתי בו עוד פעם, ואז הרגתי. נוק, נוק, נוק. ראיתי, יש פה אחד בבית. אז חכה, חכה לו שייצא. הנה הוא יצא, הוא יצא. פגוע פעמיים?
בא לי. טוב, זה ככה. יש לך שם זה להביא לי? מה? שילדים. אלן טכניקיו. שילדים לא. הם באו משם, לא נראה לי יש שם אנשים, לא? לא יודע. מה זה משנה? לאיפה יש לך ללכת אם זה גם ככה בעצם? שמאלה, שמאלה. הנה מישהו, פגוע פעם אחת, פגוע פעם אחת. זר מאחורה, זר מאחורה. פגוע 66, נוק אחד. רגע, בואי, אני לא יכול לראות אותו. השני 0 HP. מתו שניהם. מה המצב לידור בגיוב? מתו שניהם, מה? לא רציתי שהם ימותו? אני חייב לי שילדים. אין. שניהם פה היו? כן. יש לי דבובי החמאס. אין לי מיני. לי יש. אני כמה כדורים. 140. ארבעות שאני לא רואה. הזון עדיין עלינו, אבל בוא נלך לטילטד, נראה אולי יש שם אנשים, כי זה הזון. נועם, תודה רבה על הפרגון, אח יקר. קראפ גיימינג, מה נשמע? זה מסקטור. בוקר טוב. שמעתי אנשים ואני רואה פה פשוט ארמון. הנה אנשים, הנה, תקשיב. חכה, רק אל תראה. מת, יאללה בוא. איפה הוא? עומד ישר? הוא מת ב-205, אבל להסתכל לשם. ויש שם ארמון. לא יודע מה עשו שם. יש פה מיליון לוט, בוא. ואיתכם יש פה שילדים. היי, בן אדם! איפה, דבר? ראיתי. הם שם מאחורה. הוא לקח את הלוט. יודע, מה אתה רוצה? 66, הוא לא. נייס, נופה שני. שמתי אותו. בלי שילד. זהר, אל תקדם כך, אני מוריד לך את זה, אתה מת. מה, אתה דפוק? הוא פגוע? נייס. זה ירד כאן איזה פה למקומות. אני צריך שילדים. מצאת שילדים קטנים? אין. אנשים ב-SW. דבר, SW. בוא, SW, בוא. הם רצים שתיים. אפילו לא, הם לא רואים.
אותו? בתוך העיר? בוא, לא, בחוץ, בחוץ. ראיתי. באמת ראית? איפה אתה? למעלה, אצל אלוהים אחי. אופס. אפשר לנזל שלא ירד לי לחיים. טוב, הם מאחורי הריג' אבל הם ברוכים. אופה, הם לא ירו עליך אפילו. בוא, יש לך פה גשר. לא! אומייגאד. בוא, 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 בוא. מה אתה עושה? מה? לא יודע, הוא פשוט זה, זה עבר לו בין המוח. אחד פגוע 35. בוא בנה לפה, בוא נה לפה. אנחנו צריכים, נצטרך לכיוון השני, נצטרך ללכת. יש לך פה מה? בוא כבר. אחד פגוע 30 בנוק, אחד בנוק. אני אלף חבר שלו. אני חבר שלו. כן, פגעתי בו 100. מה כיף? פגעתי בו 100, תן דוד. תקשיב, יש פה... טוב, אני אקח את הלקיט. וואי, איקי כחול לוקח. אתה יצא הבטל פאס החדש מחר, לפי מה שהבנתי. יאללה, בוא ירין. היי, יש אנשים מולנו ב... איפה, דבר. אומייגאד, הוא הביא לי סנייפ. רחוק, 120. הם רצים אליי, בואו, מהר, בואו. מה רצים אליך? הם שם ממך. לא, הם הולכים להרוץ את הכל. אומייגאד. קפוץ לשם, קפוץ למטה, קפוץ למטה, קפוץ למטה. איי, אתה... אתה נמות. הייתי צריך להמשיך, אבל מה לך? תקדם פשוט, אין לך זמן למלא את ה-HP. אין לך זמן, ירין, פשוט תתקדם. ירין! אין לך זמן לזה. לא, לא, התקדמתי, נו. תראה, עשיתי פה כמו מדרגות, בוא. יופי, תן לפנות אותי גם. איזה חנונים באמא שלי. מזל שהם יורים עליך. כן, אפשר לבנות פה. איזה חרטה. בוא, בוא לפה, בוא. הנה, הנה, הם פוגעים, בוא, יורים, יורים לי, בוא. אומייגאד, אומייגאד, ירין! אני לא קרוב אליך. אני אתן לך כובע מפה איכשהו. פגעתי בו פעם אחת. אתה יכול לברוח בובי? אני יכול לעשות אלדקי, זה נזמן? הוא יורה עליי. לא יודע, אני שם אלדקי, תשים, בינתיים תשים. שיט, יכולים אותי. אז תבנה, תבנה, פשוט תבנה. אני לא צריך לבנות, זה לא בונה לי. מה זה לא בונה לי, יורי? אני הולך להפתיע אותם פשוט. אנחנו שתיים ושתיים? לא, אנחנו לא ממש לא. מה, אני אקרק את הארבע? כן, חכה, חכה, שלוש, שאני יכול לעזור לך לראות... מה, אני לא נוגע, לא יורה בהם ולא כלום, חכה להם שהם יצאו לאזון. אני
וואו. האם אתה מקבל מהו כאן? לא מרים אותך, אין לי, אין לו, לא יכול להרים אותך. מה אכפת לך לחכות, שיצאו אליי. ברגע שהם יצאו לזון, אני מפתיע אותם מאחורה. הם חושבים שאני איתך נראה לי. וואו, זון... זון לי את השכל. הנה. הם רצים עליי, בובי. עושים עליי רעש. תבנה מעליך, תבנה מעליך, הכל טוב. אחד פגוע, הוא פגוע, הוא פגוע, כל השילד, כל השילד. חכה, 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 נאי, סטיל. פגעתי בו, זה, פול שילד אמן, אני כזה. טוב, אתה, יש פה, איזה גרועים הם, אלוהים, דאבל קיל סייב, דאחי. אה, זה שומע לך את הכל, זה לא טוב. אני לא יודע איך עושה, ממש לא טוב, זה שומע לך על SSD גם. אני פשוט לא רואה כלום בחושך הזה, באמת, לא רואה כלום. לקחת את כל השיקויים שהיו פה? היו שניים, אבל שמתי אותם. יש לך שיקוי גדול? לא, אין לי כלום. יופי, אז בוא. אלה שתי הפסים, מה זה? מה? לא, קייס. ראיתי את זה, את הקייס שלך בעיניים. נייס. אנחנו על אחד, בוא בוא. לקחת המדקיט במקום השלושה, וואלה, לא ראיתי, יאללה. לא משנה, בכל מקרה אנחנו אחד על אחד. שתיים על אחד. שיט, עוד בונד. הוא פגוע, ג'י ג'י, יאללה, ג'י ג'י. וויל סייד, איך אני מוריד את זה בובי? בוא תלוי תגיד איך להוריד את זה. מה, אין לי שמץ, זה הקטע. מה, זה דרך המשחק? כן, אין לי שמץ. כמה קילים היה לך? תשע. אני לא יודע מה לעשות. זה לא טוב, אני גם רוצה לסיים את זה, לא אכפת לי מהקילים, אני מסתכל אותו. כן, אבל למה זה? למה יצאת מהפארטי? לא יצאתי מהפארטי אחר כך. כן, זה יצאת מהפארטי. גיימבק, חכה. שואו, ספיק, טרול או תורן. תשאל למישהו, דרך לי. מי זה? אלזי, אלזי. אלזי. כן, תחבט על שדופליי, זה לא. מה זה שדופליי? אני רואה, נפתח לי. אינסטנט, אינסטנט ריפליי. כן, זה, תעשה לזה אוף. תעלוף. לך לסטינגס אז. סטינג בפורטנייט? לא, בצד ימין. אוקיי, לחצתי. אבל יש לך איילייט. נכון. זה לא זה אוף. לעשות נו? כן. כמה ניצחונות יש לי? נראה לי 100. אנחנו עם הנבחר. תרחיק. מי זה היה? נפטון. אה. תעום בזה אתה. אהבתי שבסטרים שלך. יאללה. תנס אליי, הזמנתי אותך. לך ל... תעשה עכשיו אופן. עשה ג'וין. מה נשמע אורי לוי? יש לי כמעט 100. שמעו גם אותי ושומעים את ירין פעמיים. זה כי סידרתי את הדיסקורד ואני צריך להנמיך את כולם בחזרה, ואז שומעים אותך יותר מדי, ואז שאתה מדבר גם שומעים אותו. אבל עכשיו עכשיו לא שומעים, לא ישמעו אותו, כי הוא על חלש אצלי. תראה כמה יש לך במקום לחרטט, הראתי, מה זאת אומרת? מה זה? למה שאני חרטט מישהו? יש לי 93, 24 בסולו, 18 בדו, ו-51 בסקוואד. כמעט 100.
להפסיק רטט, מה זה שאתה צריך? אתה שחקן טוב, תודה רבה על הפרגון אחי. כמה מסכים יש לך? יש לי מסך אחד. טאבלט ופלאפון. All night long. ומה נשמע סי-ג'יי? עדיין טובים חבר. טוב, בינתיים את הסולו הזה, את הדו הזה אני משחק לבד. הטמבל שאיתי הלך. נכנס אלטי ספרינג ומשחק נחמד. בן כמה אני? בן 21. הכל בדסקריפשן. All night long. נו, אשכרה פתחתי, פעם ראשונה שזה קורה לי. תמיד אוהב ללחוץ ב-PUBG, space, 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 כאילו אני מנסה ללחוץ בפורטנט. וואלה, אף אחד לא נחת פה, לא נורא, אבל אני אשחק עם משחק נחמד. אין פה טבע, אין פה כלום מה שקרה. ואני פה עם אנשים. כאילו נשים להם על קודת. אף אחד לא יודע, אף אחד לא שומע. נשים שיקויים, עכשיו אנחנו רגועים גם. נעיף את זה לשם. בודקים גם פה אם יש טבע. בוא נשבור את הטבע. תהי, לא שבר לי את הטבע. טוב, בינתיים יש לי מקום, אתה לא משנה. נשמור את זה בקום. אה, זה פה? טוב, פה מה אני צריך? את זה. ואת זה עכשיו איפה אנשים שהיו פה? אל תדאגו, אל תדאגו, הכל טוב, הכל בשליטה. אחד בנוג והשני ב-0 HP ושניהם מתים חבר'ה. חוץ פנים. באמת חוץ פנים. דרגה ראשונה. איפה מה שאני אוהב? את זה אני אוהב טיל. אני יכול לפרסם אותי? לא אחי. אף אחד לא מפרסם פה. למה שתפרסם את עצמך בלייב של מישהו אחר? כאילו... פשוט למה? זה הכל. אני אקח בכל מקרה את זה, למרות שאין לי הרבה כדור. מה עובר עליך עם הלוטה? לא עובד. למה, מה? שלקחתי את ה... זה? כי היה לו אפס כדור וחשבתי שאין לי כדורים. גם לקחת את האפס, גם אתה בא אותו. נו, אבל הרמתי את האקדח שם, יאללה. לא הרמת, אתה זרקת אותו ישר.
אז לא ראיתי, אני לא שם לב. אתה במיני שילד ולקחת אחד, כמו טיפש. גם משחק קודם, לקחת מיני שילד אחד ושחק שלוש. נו, מה אתה רוצה? אני לא שחקן פה. טוב, יאללה, תהנה, יאי. ליט. בוא נראה אם הוא מת, לא, הוא עוד לא מת הטמבל. אופה, אני שני אנשים. עכשיו אני מחכה להם, עכשיו אני מחכה להם שהם יבואו אליי, אני פשוט אלך אליהם. אחד לא עושה כלום, אחד, טוב. בוא נלך קודם לזה, לימין. וואו, אני לא פוגע בו בכלל, אחד בנוק. תסתכלו, תסתכלו את השני, אני לא עושה איתו כלום, תסתכלו. בואו נראה, נשחק איתו טיפה. אחד בלוז. ל-1,200, בקליל. ונראה מה היה לשני. אבל לא היה להם כלום, אולי בגלל זה הם היו נוגעים. או שהם סתם נוגעים. נלך לכיוון טילטד, אולי יש שם אנשים. מהמחסנים. אין לי אפילו סנייפר, חבל שאני סנייפר. הנה אחד פה. כאילו זה מראה שפגעתי, אבל אני... כאילו זה לא מראה לי כמה פגעתי, זאת אומרת שלא פגעתי בכלל. כאילו זה מין בק כזה. בק חדש בפורטן. איזה גרוע אני, יאללה, ליב מאץ'. מעניין כמה הוא נשאר כאילו, באמת מעניין כמה הוא נשאר, אבל שאי אפשר לראות בדואים. מעניין, חוררתי לו את החיים, פגעתי בו גם עם פעם. אוקיי, יצא לו בלתיים. אולי סולו ילך לי יותר טוב. אז הכל התחיל שאיץ'וואן הקימו לתחייה את הבאטל רויאל. שיער מגבר עשה. אני אחד בטילט בריטייל. אני מאמין שינחתו שם הרבה. אנחנו עושים פה איזה 10 בערך. תסתכלו. אחת שעה לפניי. זה תעיפתי. שומעים פעמיים? איך שומעים פעמיים אבל? שומעים פעמיים את המשחק? כן. קובי. כן. ארבע קילים. אז משנה, הרגו אותי. שומעים פעמיים, אין לי שם, כן. איזה טוב. רק התחלתי. צריך לסדר את זה, אבל אני לא יודע איך לסדר את זה, כל השמע שלי התקלקל פשוט. צריך להתקלקל במחשב.
אפשר להפסיק בכלל אחרי שהם מתמכרים. המשחק הזה לא יורד בכלל מהמסכים. נחתת בביס עם עוד 100 אנשים. מצאת את הקר, אבל בכלל זה לא עדים. תגיד, שומעים פעמיים? איך זה הגיוני אבל, נו, עכשיו הרסתי עוד פעם משהו בסטרים. הסטרים שלך בסדר, מה אתה רוצה? לא יודע, אומרים לי ששומעים פעמיים. לא, בסדר. למה שומעים אותי אבל מגעיל? מה זאת אומרת מגעיל? שומעים אותי בקול מעוות, או שזה הקול שלי. לא, סתם, אמיתית, זה קול מעוות כזה. אולי אין לי שמץ, באמת שאין לי שמץ. בלק, לחצים פה רגע מיוט על הדיסק. רגע, מה דפוק אבל? מה? טיפשו, רגע, אבל... רוצה שהוא ישמע את זה, שאני אגיד לו לשמוע את הלייב. הוא שמע את הלייב. לא, אבל... הוא לא, שמה שאתה מדבר, לא שאנחנו מדברים, אתה שומעים פעמיים. אה, כי אתה חזק אצלי. לא, גם אותו שומעים פעמיים. בדוק? כן, גם את השיר שלך שומעים כזה. אין לי שמץ, כאילו המחשב קולט את האוזניות שלי פתאום. פתאום. הוא אמור לי לא את האוזניות. לא, לא, הוא לא קולט עד היום. הוא שאלה את המדיפינה, נאמר. כאילו אפשר. זה חדש שהוא קולט פתאום את האוזניות שלי. אה ירין, אני אעשה רגע אחר כל תקל על הסטרים שלו, תגיד לי לא שומעים פעמיים. אבל אני עושה מיוט, אני לא יכול לשמוע את זה ביחד. לא, כן, בסדר, אבל לפני שאני רציתי... מה אתה עושה? מה אתה עושה? זה סימה ירין הומו נודר נדר. למה אבל ככה? נו, בסטרים. תקשיב, יש לי ידע, אחי. כן, כן, הכל טיפה גרובת, אבל... זה אין לי שמץ, זה... לא יודע אם זה פעמיים. כאילו שיניתי את עצמי. תבדוק כבר בעצם של הפעמיים עוד לשולחן עבודה, אחי. אני מבין למה אתה מתכוון, נפטון, אבל אני מבין, כן. אם אתה מבין, אני שמח, מיסטר בלקליך. אפק ירד אלינו מהמורמים. אפק, בוקר טוב, אחי. למה יש לי ספקטור אחד? מה, אני נינג'ה? בוקר טוב. בוקר טוב כפר, אין לימודים? לא, עכשיו קמתי. שומעים לך פעמיים. לא פעמיים, שומעים מוזר. נכון, מוזר. נו, מה אני אעשה? זה השתנה לי, לא יודע איך זה השתנה פתאום. אני כיסלת עם הוויס מטר הזה. לבוא לשחק או שאתה עושה סולאי? מאוד. בדיוק, בואו, נתקל גם לפרומי. אתה מפתחים אפיק? לא יודע. אתה מבין אפיק, הוא רוצה לראות אותך. אבי, איסקו, מה חיקר? למה איכס? למה ככה לפתוח את הבוקר?
או שאני לא יודע לחפש אנשים, או שאין לי שם. אנשים מתחבים יותר מדי טוב ממני. פשוט שעה מסתובב, אין איש ואין עונה. מה, איפה אנשים? בא נשמע אול טיים PC גיימר. לא יודעת שראיתי שם. אה, זה סתם. אלה, נהיה לי חבושה, מה נשמע? קרה עם טובים חבר. אני סתם הולך לשם. אוטו רן, כי אין לי כוח לרוץ יותר. שעמם לרוץ. אתה מצייר את זה בקל. הנה מישהו. הלו. מה כפרה? קיימת עוד? עוד 20. נשבע לך, מאז ריטר אני שם מסתובב ואין. אין אף אחד כאילו. פשוט אף אחד. איפה גם ירד לי HP הנה מישהו. וואה שיום חמש במגן פחדן כרגיל, בורח יואי, איזה טיל, אחי. איזה טיל, באמת. זה בן אדם מכוער. הרג אותך? לא, אבל בן אדם מכוער, אחי. למה זה לא... הנה, זה לא הודיע לאף אחד שהתחלתי לייב היום. לא יודע למה, הבאג של יוטיוב כמובן. איזה מניאק, גם פגעתי בו כאילו. מה? אני מלא, טעות. חצי זה הודיע להם שהתחלתי לייב, חצי לא הודיע להם שהתחלתי לייב, לא יודע. באג של יוטיוב. אני כבר חומרי גלם. אימא'לה!
הנה, הוריד אותי. היה לי כלום והם שניים עליי. איפה שריבו ביניהם כרגע? לא עכשיו, שנייה, ברלט, שנייה. שאלה לקופה מטראפ שם. בוא נחכה לו בסוף. למרות שאין לי חומרי גלם, אין לי כלום. נחכה לו פה. איפה עזון, הוא וואן. איפה HP? אין לי כדורים. אין לי אשכרה כדורים. בוא נראה אם אני מת מהגז. לא מת מהגז, אבל לא לקחתי שם קטיושה. שחקן פח אשפה, לא מגיע לו לשחק בכלל. אני מפקד את המשחק עכשיו. ברל! הלו? אין לי זמן לעצור אליו אפילו. הוא פשוט ימות מהגז נראה לי. נראה לי הוא מת מהגז. הלו. כן. עומר. מה זה היה? מה שלחת לי, אחי? שלחתי לך, אחי, שקל בפיר. שקל? זה מה ששלחת לי? תקשיב, אתה שלח לי גם שקל ויש לנו ארוחה במקדונלדס לי ולך. חבר'ה, ארוחה במקדונלדס. בסדר, אני באמצע, אחי. אני אלך היום לדייט, אהבת? בעזרת השם. אתם מבינים? אתם מבינים, חברים? תשאיר את זה כמה... וואו וואו, רגע, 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 רגע. מה הוא עושה? גם נשים לראות בו מאחורה. שלא נסו בי. נו, הוא הרג אותו. איזה שחקן פח. איפה השלישי? כי לא יש עוד אחד. הוא שם הבן אדם, אני לא רואה אותו, לא יכול אפילו לראות אותו. אם היה לי לנצ'פד... וואי, אם היה לי לנצ'פד הייתי קופץ אליו בו. פשוט צריך לחכות, אין מה לעשות, אין ברירה. רק איפה הבן אדם השלישי, זה הקטע.
מה? הוא שיח. אה, זה לא... לא נראה לי. רואי ימר, ברוך הבא לזגזגונים, חבר, ברוך הבא. פשוט חייב לחכות, אין מה לעשות, אין ברירה, הנה מישהו. בוא 36. יש שם אבל את הסנייפר שאני מפחד ממנו. מה, אני לא יוצא אליו, הוא עם סנייפר, הוא מכוון עליי עם סנייפר, לא יוצא אליו. גם בעד שלום אני לא יוצא אליו. בעד שלום לא יוצא אליך, חבר. אופס. וואי. חבר'ה. היית פגוע קצת. אומי גאד, זה נפל פשוט עליי. טיל. לא, לא טיל כל כך. אה, אבל זה טיל, אני צריך את זה. זה לא בונה לי. עוד פעם, זה לא בונה לי. טוב, אני פשוט אחכה שזה יבנה לי, אין מה לעשות. יופי, סוף סוף. טוב, הוא ברח, אבל אני חושב שיש מישהו מתחתי כאילו, שמעתי מישהו מתחתי כזה. זה היה מבהיל. אין לי מה לבנות עד הסוף, למעלה. אני בונה נמוך. אני רואה נשאר לי טיפה. זהו, נשאר לי רק אבנים. לא נראה לי יש מאחורה, לא מאמין שיש מאחורה. יהיה. זה לא בונה. חברים, אחרון. טוב חבר'ה, אחרון, בן אדם אחרון. אולי ננצח, אולי לא ננצח, אבל אנחנו ננצח חבר'ה, נראה לג'י ג'י. אנחנו ננצחים את זה קל חבר'ה. או שאתם רוצים זון אחרון כאילו, לא, זון אחרון, זה סתם. זה הבנייה האחרונה של חבר'ה. ג'י ג'י חברים, עשר קילים, נחמד. אתה לא בזון. הלו. הלו. כן, איזה. כל מי שפה, תעשו לייק וסאפ, יש 60 צופים. בחמש. לייק וסאפ קל. בלילה. יאללה. אוי, ברל, התחלנו, אני בסטרים, אל תשגע. ברל. יאללה, אני אזמנתי אתכם. אה! אבק קרני. אה! אומי גאד, אתה לאפס אחוז, אתה ממיוט, אין לי כוח אליכם. מי זה? מי זה? ברל, החפרן הזה, נו. גם קורא לו. מה? אף את... אתה איזה בן אדם מטומטם, אחי. מה? אתה קנה את זה. יריב! קראת לי. החקר. אתה את זה? לא. לא הבנתי איפה שלחת לי את זה. בעודה רגילה, זה לא שלח לך? אולי מישהו לא יודעת,
מי שולח הודעות רגילות אחי כבר? שלחת גם סרטון באינסטגרם פרטי, ירי. הופה, בראל אלפרין, העבר לך 1 שקלים בפייפרפיי. איזה קמצן מגיעיל, איכס. כדי לקבל את הכסף, אורי, את פייפרפיי. בוא ביקר גם את הכסף שלך, הבן שלך. מי? ואזן את מספר חשבון הבנק שלך, ממש. אתה יודע, אני מפחד לקבל את השקל הזה, אחרי זה הוא נותן לי ריביות וזה תוך חודש, זה מגיע ל-4 שקל. תוך שנה אני כבר חייב לו 400 שקל, אני מפחד, אני מראה. אפק, אתה בפנים? בובי, אתה לא יכול לשים את החשבון הבנק שלך, רק? אה? אתה לא יכול לשים את החשבון הבנק שלך, רק תפילה שם. עזוב, ושומעים אותך פעם בפעם לא, אורי גיים, תודה רבה לך. אתה לא יכול לשים את החשבון הבנק שלך, רק תפ טוב, נחשוב עליך עוד מעט. זיגזג. הזמנתי, מה נשמע נאורי גיימינג? על מה הגרלה? על מייל בפאבג'י. בוא נראה איפה פרומן. טוב, תעשו רדי. ירין, רדי. אני לא ברדי. מה, אנחנו 3 נגד 4 ויש לנו את אופק, זה לא פייר. תקשיב, אפק, העליתי ל-1080p ורואים יותר גרוע. כאילו, לא יודע. נחזיר אליי, נו. נחזיר, זה מוזר, פשוט רואים גרוע כזה. לא חשבת, לא אמרתי שרואים את זה טוב, זה הוא פה. מה נושמים ומה מעשנים? כמה נראה לך יהיה פאץ' ענק היום מחר? ייקח להם 3 שעות, 4 שעות, 5 שעות, נכון? בר לא מאשן, בר כן מאשן, אבל בסדר. אבל לא יעשו את זה אבל היום בלילה, אבל לא ברור. ממש, היום בלילה זה שעות של אמריקה אחי. כן, יאללה, זה מה בלולים היו עושים את זה בלילה כל הזמן? היה לי שמץ. לא, אבל בלולים היו עושים את זה לפי שרתים. והם היו עושים אירופה, זה היה בלילה אצלנו. אמריקה זה היה ב... זה כן, מה, יש שם כמה שעותים. למה אתם לא אומרים לי לנחות, אני לא מבין. אני אגיד לפאבג'י. מה אתה רגיל לפאבג'י? אני לוחץ אם זה לא נוחת לי, אפק. אני לוחץ אחרון, נעל טיזי. לא! אחי הוא קפץ לי ב-0 HP אשכרה. אני פה למטה. שקט שקט שקט, יש פה 30 איש. אני עושה סקאם פה. רק שתיים יש אחד שעדיין בינו. סקאם. מה זה חזק? כמה סקאמים! אתה בבלקליך, חשבתי שיש לי מישהו אחר. יש פה, רגע, איך אני עושה פה? שקט, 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 אני צריך שקט, אני צריך שקט. אימא לה. תודה. יש פה איקי, לא צריך אותי. צ'ק צ'ק. צריך את האיקי. יש לי אמפו. אני צריך עזרה, יש מצב עזרה, יש מצב עזרה. לא, אני לא עושה. אני מחכה ירי, אפק, הוא מחכה לי פשוט. איך אתה את האפק? זה לא מכוון לי גם, אבל הרגתי אותו, אבל זה לא מכוון לי, אפק אין לי כוונת, מה עושים? אפק? רגע, יש פה מעלי 7 איש. אני בא. הם פה באמצע. עזר לי הכוון. תביא לי את ה-AK. הוא בא מ... שקט, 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 שקט! מה זה? זה תלו נוק, באימא. כדור אחד. לא, אני 0 HP.
אני גם דפקתי למישהו פה נוק ואין לי מושג איפה. נו. אופס, שברתי לעצמי את זה אשכרה. אמרתי מין זיגזג פה, מין 60 אמרתי לו. מה זיגזג? אני 0 HP, בואו תעזרו לי. אני בא. אוי, בנדג'ים. איפה אתה אפק? אני לא צריך, אני בא אליי. מה, זה מי שם לי פה טראפי בבית. אני שמתי טראפ. הוא שם טראפ. מושהו מולי זיגזג, מולך, מולך. איפה, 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 איפה? פגוע, פגוע! נייס, נייס. זה לא היה KS, אל תגזים. נייס, אני מינוס 60 גם. יש פה עוד מי... אה, זה אתה למעלה. אני למעלה. יש פה, יש פה עוד מישהו, אחי! איפה זה פה? פה למטה! הוא נכנס לבית! אה, הרגתי מישהו! כן, כן, זה עשי לפיניש לפיניש. נייס, נייס, ג'י ג'י. איזה אשת הוא אכל מסכים. סיימנו את כולם? כן, כן, כן. סיימתם את כולם? כן, כן, כן. למה לא הרגת? הרגת אחד, מה אתה מגזים? איזה גיל חשוב זה. זה או שיש פה עוד איזה אחד שמתקמפר או שזה. יכול להיות. יכולים לבוא ממקומות אחרים. איך אני יורד מפה? באמא שיכול לי לקפוץ אבל אני אמות. אתה בונה... לא, לא, אתה תמות. למה אתה רואה את זה? אמרתי, אה, זה אתה. צריך פאמפ ירוק. היה פה נראה לי. וואו וואו. אה, לא משנה זה. אנחנו גם באמצע הזמן. אני שותה שילד שלך. רוויה כפרה. איפה? אפק, תביא לי כדורים. בבקשה. אין לי. אה, למה? יש לי 240, עכשיו אספתי כמה. אה, תגידו, בניות, אי אפשר... אה, אפשר לתת בניות גם? כן, ברור. אבל בניות אין לאף אחד הרבה בטח, תעשו את זה. יש לי 100. היי, יש פה... היי, בן אדם, בן אדם, בן אדם מולי. כן, שם. אין לו שילד. אחד בנוק. סיימת אותו? אז היה. עכשיו סיימת אותו. לא, לא, אבל אפק, זה לא היה מי שפגעת. אומייגאד, אפק, 20 על הירים. תקשיבו, אין שם, הם לא HP כמוני. אני בא, אני בא. יש פה עוד אנשים פה, אלה. לא, הם לא HP, נו, איזה בני זונות. ירים... שמו. וואי, נו. הם ארבע פה! תדע, נו. יש עוד מישהו שם בבית. אני יודע שיש עוד מישהו, זה הקטע. וואו, עוד נוק. אלן שון, מה נשמע? תסתכל מי הרגו אותי. מת, הוא בנוק? כן, ראיתי. אין לי מושג איפה אחר. יש פה עוד אנשים למטה. כן, אמרתי לך. תהרוג, בבקשה תהרוג. הרגת את כולם, נכון? כן, כן, אני בא אליך. לא יודע, שמעתי מפייריות. אני רק צריך לבניות טיפה, יש לי 40. הנה, הנה, הם עולים, הם עולים. פגוע 33. רגע, אתה צריך עזרה כאילו או... לא, נראה לי הוא אחד. הוא מת, הוא אחד היה. מי שם צ'ק צ'ק? בוא ככה. זה בא. הוא פה לידי הצ'ק צ'ק. טאם. אפו אמפור כחול, לא? רביב, תודה רבה על הסבא, ברוך הבא חבר. אמפור כחול? לא יודע, לי יש, אבל לא משם. לא, יש לי, יש לי, יש לי כבר. אופס, הצ'ק צ'ק, גרמתי אותו. פה! אפשר תניד איזה שאתה רוקח אותו? לא, קח אותו, לא אכפת לי. יש לי ארבע עכשיו. אני לא משתמש בזה בכלל. אז קח את הבוגיבום, אתה יכול? איפה, איפה, כן, כן. שהוא היה עליך, פה. ויש לי זה, מדקיט לקחת. סבבה. שתהיה... כמה... מה... יש לך הילים בכלל? לא, אתה מבין?
כמה בניות אתה מבזבז? אני בובו בניי, אני אוהב לבזבז. כמה זה חומרי גלם יש לך? מה נשמע ליאור גיימינג? כן, אני ראיתי שנעלתי אותך, אני בא בו, אין מדרגות ולא הבנתי מה לזה. אופה, תהי לנצ'פד. יש לי גם לנצ'פד. מה שאלת לפני זה? לא, כמה עצים יש לך? 700, אתה רוצה? לי זה 200. שנייה, יאללה, קיל. תיבול אותה. עוד לנצ'פד. יש לך לנצ'פד, נכון? יש לי, יש לי. אז בוא... לא, אין לי מה לעשות עכשיו. מה יש פה אותי לא? היי, בוא למטה. נסתכל מהגבוה, ואותו אולי יש אנשים. אנשים יבואו לפה, אני אומר. כן, זה הקטע, נסתכל לו על סביב. אין, אבל חושך. אני חושב, בוא נעלה לבניין הזה למעלה. איפה? אתה רוצה להישאר בו כאילו? אפשר לא, יסובב פה, אני יכול לשים, כאילו אפשר לשים לנצ'פד לעוף. יאללה בוא בוא בוא, כן כן כן. אני פה, רגע רק לשבור את יאללה. נעשה את זה ככה. אבל חושך אחי. כן, אני שונא חושך, אני לא מבין למה הם זה, איפה המתכנת של ליצ'מן שיוריד את זה. אני לא רואה את זה. או של פאבג'י. אני גם לא רואה כלום. אנשים בנו שם ב-150 כאלה. אה, ראיתי את זה מזמן, מזמן, מזמן. כן, מזמן. פעמים אפשר לשים לנצ'פד אחד פה ולהסתובב. כן. חכה שיעלה האור. הנה עולה האור, עולה לפיל. הנה, אני רואה אנשים באות הרי. דבר, דבר. ראיתי, ראיתי. עליתי למעלה, צד שני, צד שני עליתי. לא, הם שתיים. ראיתי, ראיתי. אחד מינוס שתיים, לא שילד. אחד אין לו שילד. הוא ממש לא הוזיק. אני מלא הם, אני מלא הם, חכה רגע. הוא הולך אליך עם חטא בקשת, נשבע לך. וואו, איזה זה לא הוא, אחי, אז זה קרוב אליך מתחת. מה, אבל הוא עם פול זה. אין סיכוי בעולם. פול שילד, אחי. הם שם פול שילד. אה, זה הם שלוש, הם שלוש. לא, אתה אומר לי, הם איזה... זה היה כזה. הם לא HP, הם לא HP. רגע, יש בקשות רחוק. כן, ראיתי, אבל עזוב את הבקשות. יש עוד משתי הצדדים. אה, זה אתה עם הבלק נייט. פה פגוע? עכשיו רחוק, רחוק בסאוט איסט כזה. הנה, הנה, הנה. פגוע? אומייגאד, הוא פגע בי. יש לו, יש מאחורה עוד. הוא רוצה נופי פה? אומייגאד, אומייגאד. שים לנצ'פד. אין לי שילדים. גם לי. בואו נעלה. איזה באסה, הוא פגע בי ככה. אחד שם פגוע 60. מה, איפה אתה? אני נלחם איתם. כן, איפה אני? השנייה, אני שם איל ובא לך עם הלנצ'פד. לא, לא, אני חוזר. חוזר? אז אני אחכה אותך. או, יורים מלמעלה. ראיתי, ראיתי, חכה, אני רואה אותו? אם יש לך סנייפר, אתה יכול לראות אותם, הם מכוונים עליי. הם שם שלוש, איזה. אחד פגוע, מה, איך זה לא סנייפר? אוף, נו, איך זה לא אצ'וט, אני לא מבין. שניים פגועים עם סנייפר, אפק. אחד ונוק, מה? הוא עשה לי נוק, אפק. אני בא אליך. אני אשים לנצ'פד. הורדת ביטריט או שאני לא, איזה הלנצ'פד. אני 3-7 לביטריט. אין, יורים עליי מכל מקום. טוב, אני אבוא אליך. שמת לנצ'פד? כן, אבל התנגשתי בתקרה או משהו. איזה פייל.
מפה, אתה יודע מהצד השני, כן. וואו, היה פה טראפ. בסדר, טוב, הם נלחמים אחד עם השני כזה. לא ראתי את הביטרייט, העליתי ל-1080p ואז זה הרס את הכל, ואני... אני אחזיר את זה למה שזה היה בקיצור. לעבוד כפר. אני בא להיכנס בידאום אני רואה טראפ, עוד שנייה עמדתי. מזל. רגע, יש לך סנייפר? כן, כן, אתה רוצה? לא, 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 יש לי אותו סנייפר. הוא מסתכל לנו מזה, מ-30. אם אתה מסתכל. כן, אבל פחות מעשה, כשאני עושה פיק הצד השני יהרוג אותי. אם היה לי מחורר עוסמת, יאללה, מה הייתי עושה להם? תקשיב, אנחנו 2-3-3. זה 3 מימין, 3 משמאל ו-2, אנחנו כאילו. אחרונים כאילו. מה, איזה בג, אני יכול לראות דרך זה. מתחילים לשבור את זה. אני שובר להם את כל למטה. אחד מתקרב אלינו, אחד מתקדמים. זיגזג, אחד פגוע פעמיים אוטו סנייפר. מתקדמים אלינו. בצד השני. עפים אלינו. הנה, הוא פה למטה, פה למטה, אני רואה אותו. אני איתך, אני איתך. לא, פספסתי את זה. נייס, תרוג אותו. הנה, אני צריך שילדים. אתה גם צריך? אז זה שילד אחד גם ככה. מאיפה הוא עף אלינו? הנה, הנה, שניים בנורטיסט, נורטיסט. שלוש. דר, דר, וואו, הם... בוא, בוא לפה, בוא לפה, אני שמתי זה, שמתי מדרגות. הוא זז, אחד זז שם. בוא נעוף אליהם. למי אתה רוצה לעוף? לא, אני אעוף לפה. בוא אליו, תסתכל. בוא, צריך לחזור לזון. הם מעלינו נראה לי. הם פה! מת. יש פה 3 שילדים. סבבה. לא, אני צריך את המדקיט הזה, וואו. בואו, יש לי לאן שוב, לא נחזור לאיפה שהיינו. אין, צריך הילים, יש לך? יש לי... זה בשבילך. לא, יש עלי רק את הרימון. יש לי בשבילך את זה. כאילו, שילד, ככה. טוב, הם שם האחרונים. לא, איזה אחרונים? אני לא הבנתי מה הלוז. אני הסתכלתי על שלי. מאחורך, עסיק זה. הם שמו שם טראפ גם. אני עושה גם כן. תקשיב, אני הולך לאיירדרופ. אפק, אני הולך לאיירדרופ. סבבה. אולי יצא שם הילים. רק שלא יראו אותי. אומייגאד, איזה יופי. תקשיב, יש פה צ'ק צ'ק ויש פה שיקוי גדול. בוא לקח את השיקוי גדול, שאני אראה לך. אני לוקח מחורר עוסמת. ואני זורק את הסנייפר, אם אתה רוצה. זורק את הסנייפר. רק לי סנייפר. טוב, אנחנו חוזרים לנו. כן, בוא. נראה לי אלה, הם ירדו אלינו, זיגזג. הם פה למטה. אותו לא קורה לי. זה קשה, כאילו שאתה. אני יודע. אוקיי. וואו, אחי, תן לי רימון. לא רימון, תן לי RPG, וואו. וואי. אחד נוק. נייס. איפה הם בערך? אלה. הנה, יאללה, סע. 3-4 ו... מחורר עוסמת! אין להם איפה ללכת, נוק. הוא לא הרב טוב. ג'י, איזה. מה זה, אלחמדולילה? אחי, תסתכל מה זה, איזה יופי זה. לנפד. אנחנו כבר השתמשנו ב-5 לנפדים, עכשיו אתה נזכר. אני יודע, אבל היה חשוב עם איך אפשר להיות טוב עם זה? אחי, הם עושים שם... אתה לא מבין מה הם עושים שם, אפק. אתה לא מבין מה הם עושים שם. בוא נעלה מהר, הם עשו שם בייס מברזל, עזוב אותך. בוא, אני בלנשפד. לא, טוב, אני עולה. אחי, הם פשוט בנו פה, וואו, מברזל, נשבע לך. וואו. מה זה? אתה בורט את זה לשני מילים, לא אפק. יש פה שילד, בוא לפה, יש פה שילד גדול. לא להטרפה. אני במגל הזה של... אחי, יש לי מחורר, אני פשוט מחורר אותה למטה, כאילו.
תגיד לי שאתה יורה להם, תגיד לי שאתה יורה להם, אני אתחיל חורר. תגיד לי שאתה יורה, אני אתחיל חורר. רגע, אני... למטה, רק למטה. לא, לא פגענו, לא פגענו. וואו וואו. הנה הנה, זהו, גיליתי אותם. פגועים, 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 פגועים. הם פשוט פגועים, פגועים כולם, פגועים כולם. פגועים, פגועים, הם כולם פגועים. אני פשוט ממשיך לעורר אותם, אחד בנוק. כן, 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 הנה, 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 נוק. הם מתו, מה, אז יש עוד אחד. אז זה לא איתם, האחרון לא איתם. בואנה, איזה משחק טיל, תראה כמה קיימה לך. 60 צופים, אחים יקרים, תעשו בלייק. תעשו בלייק. יש הבדל בין 29 ל-30, לא? למה אתה ככה מדבר? תודה, נפש. טוב, איפה האחרון? חכו שניכם בפאבג'י, תבואו, מה אתם זה? אני צחקן טיל פאבג'י. טוב, איפה הוא האחרון? מה הוא עושה? מה עושים לו? בואנה, רוצה להעיד בסוף. אתה רוצה משחיק? מה אתה צריך? מה אתה רוצה? אינו, אינו, מתחתה, איפה? מה אתה... לא, רגע, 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 לא, לא, הוא גרוע, הוא גרוע! לא, יא גרוע, אני יכול להרוג אותו, לא, אל תהרוג אותו, כפרה עליך! אני רואה אותו, לא, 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 אני גרוע אותו. מה אתה רוצה לעשות? בוא נקלע אותו, בוא, אני הולך לקלע אותו. תקשיב, רגע. איך לקלע אותו? אני קולע אותו. קלעתי אותו. הוא בפנים, הוא בפנים, הוא בפנים. איזי! ג'י ג'י. פיקקס, איזה צחוק עם החלמנים אותי. אם הוא היה הורג אתכם, אתם כאלה גרועים, אני לא יכול. מה אתה רוצה, אבל עם פיקקס. יאללה, חבר'ה, היה לנו ביחד 31 קילים. 31 קילים, ירין, אהבתי שבט אותה אחד. אתה מבין? הלאה, ג'י ג'י חברים, תנו בלייק סאב. מה, איך יצאתי עם אור? עשיתי לי פארטי בטעות. למה אני... בוא כנס, נו. יש לי עוד שתי משחקים וזה. זה לא מראה לי. 60 צופים, 50 לייקים, טובה לייקים. בוא נהיה עם בלקליכט, נוריד את הסקין. נוריד את הסקין? יאללה, מורידים את הסקין. אתה מחר הבטל פאס, אחי. כן, אני מת לפאס. מה זה בטל פאס? מה זה אומר? אתה שאתה קונה את הבטל פאס ואתה עולה רמה אחת, אתה מקבל 5 טירים מתנה, ומי שיש לו את הסיזן של הקודם... סיזן הקודם מקבל 5, לא? לא הבנתי, אז אנחנו מקבלים 10? כן, כי ברמה 2 כתוב פלוס 5 נוט. יאללה, איזה טיל? מה הקוד של המשחק? מה זאת אומרת? אפשר לשחק, משחק הבא אני אכניס אחד. בכיף. צריך להיות בדיסקורד ולהיות סאב כמובן. זה יוצא עם חמישי, אבל איזה חרשתי זה יוצא עם שישי. למה? חמישי סבא בזה? לא, אבל אם זה יוצא עם שישי הכי לייב, אתה עושה מהבוקר עד הערב ונראה לי כל אופן. שישי הם לא, לא אוקיי, אי אפשר. נראה לי, אני רוצה להיות הראשון שעולה לרמה 100 בישראל, יאללה, אז אני קורא, הרמה 100 היחיד בישראל, סתם. אתה יכול כי אתה חרשן מחור. אני יכול לעלות ראשון, אם אני עושה רק סוליים ואני לא מעסיק לנצח, אני יכול להיות. לא, אבל אלה שעושים סקוואדים ומנצ סקוואדים מקבלים יותר XP? לא, אבל בסקוואדים יותר קל להצליח את זה. יאללה, טילטד. אז תתחיל לשחק איתנו. לא בא לסקוואדים. איכסה. נסון לסקוואדים, באמת. אתה יכול לעשות משחק... אפק, מה זאת אומרת? אתה יכול לעשות משחק עם קוד מסוים שכל מי שכתוב את הקוד ייכנס לאותו משחק. איזה גני אפק. דורים על הקוסטום גיים, אחי, זה לא שרק. יש כבר רמה 100, לא, כפיר, הוא מתכוון לזה, לבטל פאס הבא, לעונה הבאה, שאז כל הרמות מתאפסות. אני אפילו רמה 100. הוא רמה 100 כאילו עכשיו, כן, הוא רמה 100, זה לא קשור. לא, הוא נחת לפנות. שיטה בסיסה. איזה מסכן הבן אדם, נכון? אוי! לא, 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 הורגים אותי! מאיפה, מאיפה? מלמטה, נו, הייתי למטה. למה היית למטה? וואו, עוד דקה הביאו בחץ. עוד דקה? את נעילה... לא, הביאו בחץ! נו, אתה רציני! איזה באסה? אתה שורד פחות. כן, אני לא מת, אבל...
הורדתי לו 30 בשילד, לא זה 70. שומעים את חברים שלך פעמיים, כן, אני יודע שיש לי בק כרגע ב-OBS, אני צריך לשנות את הכל. גם האיכות לא משהו. טוב, מצאתי בנדג'ים, אני דקה שם. אתה שורד? בטח שאני שורד. אז זה הכל, מה? כאילו, רק צריך שוטגן אולי. אני נזכר. אז יש לי שוטגן בשבילך, יש לי פעם בשבילך. אני גם אפיק. אני גם אפיק. אבל זה לא עוזר לי, לא מבין, שוטגן פייטה, אני רואה. יש לי שוטגן. אני שורד. בינתיים אני שורד, אין לי אף אחד בבניין אפילו. אני בדרך אליך. אה, אני הכל טוב, אתה לא חייב לבוא. יש פה פשוט מישהו. אני שורד. אתה בנוק? כן כן, בנוק. אני בא אליך. כן, בוא בוא. יש פה אנשים? יש פה טילים בשבילך, יש שתי שילדים. מה? טילים? שילדים. יש לי שילדה של 50. של 50... יש פה אנשים? כן. מה זה? איפה הם? לא יודע, אני פשוט חופר מלמעלה, הכי טוב. לא, מה אני עושה? אולי ניתן להם. אין לי מושג מה הם עושים או איפה הם, באמת. איפה אתה? הנה, פגעו בי חץ! סאמת, פגעו בי חץ! נו, זה הראש שפגע בי גם. קיצר, יש פה אנשים אבל, כן? עד שכה. שנייה, אני שם זה. אני עושה את הלובי שלי פאבליק, מי שייכנס, ייכנס ראשון. ייכנס איזה משחק שתיים. מה, אתה יודע איפה הם או שלא? אה, זה אתה אחי. זה אני, אני בסדר. בגלל הלא מוסקים. אין מושג, שמעתי אתם שברים פה, אחי, הם שברו פה. אימאלה! אימאלה, הורדתי לו מעל ההתחלה. בוא, בוא, יש פה סנייפר, בוא לפה. מה אני עושה עם סנייפר? לא יודע, קח סנייפר, מה? מה אתה עושה עם סנייפר? אין לי כדור, אה, יש לי כדור, בבקשה. לא, לא, הוא אפס אייץ' נוק, הוא בנוק, הוא בנוק, אפק, בוא, בוא לפה, בוא לפה. אה, לא, בסדר. אין לי בניות, לא, לא תלשם. יש לי 100-100. נו, אחי, יש פה אנשים. יש פה אנשים. פה בבניין, פה בבניין יש. הנה אחד. מת, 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 בסדר, מת. אני לא רגיל שאתה בלי סקין. נו, מה אני אעשה? נראה מישהו קופץ מלמעלה, אני יודע. ובשביל בלקליכט, ובסוף בלקליכט לא חי. אמרתי, אני לא רגיל, אין לו, שאתה בלי סקין, אני תמיד יראה עליך. בטעות. יש מצב ששמעתי עוד אנשים? אתה אמרתי נשאר לך? אני חושב שכן, כן, כן. היה פה אחד שהיה בנוק ולא יודע איפה הוא עכשיו. כאילו לא קיבל, עשיתי למישהו פיניש וזה לא היה למי שאני הרגתי. מה? אה. כן. טוב, נגמרו לי הבניות, יש לי רק 260... נשמע אבן. בוא נתקדם. אה, רק יש שם מישהו, איזה נשק היה לו? אוי פאק. נזכר אליו, אבל לא. לא, זה שיח. הרגתי אותו בהתחלה שאתה משחק אבל... לא, אתה עם סקאר לג'נדרי. אה, אני כן. אבל לא, כי ראיתי שמשהו לג'נדרי, אז חשבתי יש לו, נו, סקאר לג'נדרי. טוב, אני אסוף קצת את זה. אני כבר למטה. לבנהר. אוי שיט. מה, אין לי את האקדח היפה שלי. ריל קוויק, מה נשמע, קרים טובים, חבר? עוד 12,200 סאבים.
עוד שני נסיים. אפ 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 אפ. עליך אירו? לא. אבל זה פועל... זה היה קרוב. כן, שמעתי. בל נימוד, בשביל לימוד צריך להשקיע חבר. אפ אפ אפ, מתחתיי, מתחתיי, לא לא, מתחתיי. הוא נראה לי אוטיסט, כאילו. פגוע? הוא 0 HP? הוא היה טיפש אבל, לא? נראה לי. כן. אני הרבה בניות בכלל. 100-180-100. אני גם 180-100, אבל זה קצת. אני יודע. אני רואה בשנייה, איפה כבר? שיצא הבטל פאס החדש, הבטל פאס שעכשיו יש כאילו יימחק, אבל יישארו כל הסקינים שקיבלתם ממנו ולא, אתם לא תוכלו לעלות יותר שלבים בבטל פאס הזה. הנה הנה אנשים, בואו בואו מ-40 אה נראה, אתה רחוק קצת. מה? אבל פה הם 3 בלי סקינים, לא יודע. אה אני רואה. איי איי איי, מה זה? איך אתה פוגע? נו באמת אחי, מה זה הסנייפר? כן, לא יודע. סנייפר מקולקל. מה? אני מקולקל אולי. אחד פגוע עם סנייפר? אחד פגוע עם סנייפר. הם ארבע, הם ארבע. אוי נו, אחי הם כוערות איתם. כן, כן. אחד פגוע? הם שתיים פגועים, שתיים פגועים, 1-0 HP. עוד אחד ונוקס. דין קיבל לשילד. עוד התרגיל, לשילד, נייס. נייס. שומעים פעמיים, כן, אני אתקן את זה בסרים הבא, אל תדאגו. אתה צריך מינשין? אחד. טוב, יש לי מקום לבזוקה אפילו. מה? יש לי מקום לבזוקה. RPG אמרת להם? RPG, קטיוש, הנה אנשים, הנה אנשים, נורט, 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 בוא. לקח את הטילים. בוא, אני אצא אחי. איפה נורט אבל? למעלה, למטה. למטה, למטה. מאחרי ההר. בוא נלך לימין, בוא נלך לימין, אנחנו נתפוס כאן. כמה טילים אתם? 6 אני יכול להביא לך. בבא. הנה הנה, הוא אחד נראה לי. פגוע סנייפ, הוא וואן שוט, הוא וואן שוט. אה, אחרים, אחרים יורים בו. כן, כן, ראיתי. פגוע 35, נוק. אני מביא לו אותם טיפה. יאללה, למה הוא שובר? למה הוא לא עליי? תר, תר, חורדתי לו את זה, הוא אומר. וואה, נו, זורק עלי רימונים, בלי סוף. איזה חפרן. הם פה פגועים, פגועים, פגועים! 1-0 HP, הוא 0 HP! פגעתי בו גם, אחי, פגעתי בו. נוק, הוא בנוק? או, נשארתי זה, בלי טעינות, בלי כלום. הוא 0 HP, הוא 0... גמור, גומרים, גמורים. אחי, אני לא רואה אותם. זה, טיל, רק יש לו שתיים. נראיתי פה בנורד 2, יש עוד. יש לי מחור, רוסמת טיל, אתה רוצה קטיושה? אתה יודע מה? אני שומר קטיוש שווה, אמינו. סלארפ, קח בו פה קח סלארפ, אתה צריך יותר. יש פה שילד של 50, לא סלארפ. שילד של 50... יש פה סלארפ! אין לי מקום לקחת. בסדר, שאתה שילד של 50. אה, איזה אוטיסט אני. כן, אתה אוטיסט. איזה אוטיסט, עזוב, חשבתי את הפו... עזוב, התבלבלת. כן, התבלבלת מאוד, גם שם. 18 קילים, יש עוד 23 איש. תביא זרוק טילים. בוא, יש לי 12. אני עם הנכון במקום הדאבל פאמפ, אני עם המיני פאמפ. מיני ופאמפ. כאילו דאבל ומיני. כאילו פאמפ ומיני גן. בוא, מיני פאמפ.
מיני פעם. עכשיו הבנתי. הקשש האחרון שהרגתי פה היה בקנות. איפה? הרגתי, עשיתי לו... אה, הרגת פה מישהו? אביר, כן, נכון, שרמתי לב, אחי. זה שלא זז, אז היה עוד אנשים פה, הרגתי לא בנוק, אבל שרגתי. 23-6 כאילו. יש לי לנץ' בדרך אגב, אחד. נייס לי, אין כלום. מה אתה אומר, יהיה בדסטי? לא יודע, לא רואה כלום. כן, גם לא רואה כלום. אני רואה כחול. אה, יש לך לייט בולט? כן, מתי. רייזר גיימינג עם שגיאות כתיב הרג. רייזר גיימינג עם שגיאות כתיב, אפילו אני לא שם לב. חשבתי זה מישהו, טמבל. תקשיב, יש שם פשוט מבנה, לא יודע, מבצר. בוא נראה, אני יריתי לשם, אולי זה, אולי יצאו. יצאו צום מאחורים. אהלן וויג' גיימינג. בנורטווסט עולה שם אנשים. הנה, יריתי לשם, בוא נראה. לא, אין שם אנשים, אבל זה סתם בניין, כאילו. למה סקינים רגילים? הנה, רובי נדע. חבר שלנו היה בלי סקינים. פאק, נו. נייס. איפה? נורטווסט. טוב, שירימו אותו לשם, אבל. אני לא יודע איפה, אבל. נורטווסט, נורטווסט, אתה רואה את הבניות האלה שם? למטה או למעלה? למעלה, למעלה. אני רואה קצת קטישות. אני מתעסקר, אפשר, אני אתן עוד רגע. איך סאדנה? לא יודע, פשוט יריתי שם 3-4 קטיש, 3-3. זה האחרון כבר לא תפגע בזה בכלל. מה, למה הבניין שלי ככה מפג? מה זה? ראיתי את זה. אני בדרך. מה, הוא הספיק לעשות טילים? זיגי, כיף לראות אותו, לתפוס בך, תודה רבה אחי. אז רואה קטיושה פה אחי, איפה הם? הרגתי אותה. אה? הרגתי אותה. ירין פה? לא. מה, נתקעתי? לא משנה. טוב, יש לי לנצ'פד, תגיד לי שאתה רוצה. אני פה, אני גיוט, פה בי. מה, ירין, הוא לוקח את כל הקילים, אחי. אתה אגיד לו משהו? פשוט פורץ 3 ו... לא משאיר שאריות אפילו. הם היו טיפשים אחי. יאללה בוא. איפה? 20? 20 כלים. אם ירין היה עושה 1, אתה יודע, היינו 21. כן, לא מספיק. פשוט הולך עם קטיושה. אה, יש לי... תן לנצ'פד. אה, אני רואה אנשים בנרטיס. איפה, איפה אז? בונים. בונים לשמיים. אה, ראיתי. אה, הם עם לנצ'פד. מה? איך זה לא פגע בו? בוא אחריי. שים לנצ'פד. כן, זה מה שאני עושה. זה בן אדם אחד נראה לי. לא, הם 3, איזה אחד. בדוק? כן, כן, הנה, אני רואה 2. אני בדרך. הנה, הוא למעליך, הוא מעליך. מעליך, הם מעליך. מה, הם טיפשים, הם אפל. אחד פגוע. הם יורים בי, נייס. הם טיפשים. טוב, אנחנו נגד 9. נגד 7. מה בנית שם? אני לא חושב שרוש בוחה את זה בש... כן, אני יודע, אני סתם בניתי את זה, סתם. טוב, בוא צריך גם ככה רגיל. אני בא לי לשים לנצ'פד, מה? סתם... למה? יש עוד אחד פה קרוב. אתה שם לנצ'פד? כן. מה זה משנה, שיהיה? אתה חדש ברוך על זה. שמתי כבר. הנה אני רואה אותם בפקטורי, בוא. פקטורי, בוא. פקטורי. הם נלחמים שם, לא? לא, הם ירו בי. אני רואה... היי, אוקיי, כן, יורים בהם. הם שם 2, אתה בא להם בקשוט. אחי, ויש עוד 3 מולם. נכון, בגלל זה אני הולך מולם קודם. למה מולם קודם? פה רק 2. זהו, אתה רואה. יש פה אנשים בפנים גם, זיגי. פה, בוא נעד השימון, אוה מיי גאד. פה, אני אומר לך, שמעתי תקשיב, פגעתי בשם בכולם, הם 0H בכולם, אבל... טוב, יש אנשים בתוך הפקטורי פה, אז זה... אומייגאד, זה עבר אותי! אוי, נו, פשוט יורה בלי סוף.
הם יורים במי שפגעתי, תקשיב, הם כולם אפס, יש משם, איזה עלובים. אתה אצלהם? לא. אחד בנוק? האלה פה מתו. טיל, אז האחרון, אחרון, אתה רוצה לעשות לו משהו? מה, איפה הוא? הוא אחרון פה, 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 הוא פה. הוא כאילו על הארק הזה. אה, אז בוא, מה? הוא איפשהו פה. אה, זה האביר הזה פה שהם נלחמו איתו? כן. או שהם הרגו אותו? אה, הם הרגו אותו, הם הרגו אותו. נפלתי טוב, אז בואו. תראה, היה מישהו בתוך הדסטי, נשבע לך, עשיתי זה. יש שם עדיין מישהו כאילו? כן, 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 שמעתי צעדים, אחי, נראה... אה, זה האחרון, אחי. אתה מזורק, אני יודע. פה, בתוך המבנה הזה כאילו, צריך ללכת לזון גם ככה. שמעתי אותו פה, אבל כן, אני רואה הוא לא פה. רגע, אתה החלפת נשק עכשיו? אה, כן, כן. לא, טוב, בוא נלך לזון, בוא נלך. בוא. יכול להיות שהוא ברח, אבל... אין 30. אין 30. יש לך מחורר? לא. סקר. אתה לא... הנה הוא, הנה הוא! סקר, הוא גרוע, הוא שרף, בוא, בוא, בוא. הוא יושב שם, אפק, מה אתה רוצה לעשות לו? הוא פשוט יושב שם, הנה הוא יושב. הוא יושב אחרי הגיבה הזאת. כן, כן. מה אתה רוצה? אני מסוג. מה עכשיו? בוא פשוט נקלע אותו בהתחלה, בוא נקלע אותו קודם. אה, הוא הולך ללנצ'פד, הוא הולך ללנצ'פד! תן לו, תן לו, תן לו לאוף, תן לו לאוף, תן לו לאוף, תן לו, תן לו! תן לו, בוא נראה מה הוא עושה. בוא נראה, יש לו שילד. הוא ראתי לו דינק, לא, לא, תעשה לי, תעשה לי. נו, איך זה הרג אותה במכה, איזה נו בנים. איי, ג'י ג'י, טוב. בוא, אני הולך לאכול זיגזג אם אתה רוצה לנסק את זה. בוא, בוא אחרון, בוא, אני הולך אחרי זה. לא, אני רעב רצח. ואת תעבון. איפה ירין? אין לי מושג. ירין? מרין לא פה. טוב, היה הרבה היום, הרבה ווינים היה היום. ועוד 9 סאבים אנחנו ב-1200. נו, אני מתחיל פשוט סולו. טוב, אני בינתיים אתחיל סולו. הלו? נו, אז אתה פה? אה, אתה עושה לי פה כמו לא. עושה לך שעה? לא, לא פורטנייט. אה, טוב, אני משחק אחרון וגם ככה עולה. אני בא אליך. זיגי, אני יכול לשחק איתך אופק, תכנס לדיסקורד. כנס לדיסקורט, אופק. בואי אשחק איתך. מה עם הבטל פאס? מחר. מחר הוא מגיע. יאללה, עוד 8 סאבים. 8 סאבים ואנחנו מגיעים ל-1200 חבר'ה. על ה-1200 זה כבר נחמד ביותר.
איפה הוא נכנס או לא? טוב, אין לי זמן, אני צריך לעשות סולו אחרון, חבר. לא יודע למה נכנסת. מג'סטיק ברדרס, מה נשמע? צהריים טובים, חבר. איפה נלחה? טילטד, אם זה טילטד, טילטד, אם זה ריטל, ריטל. ריטייל ופילטד, וואלה אין לי שמץ. בואו נלך לריטייל, יאללה. כמה אנשים? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. נראה לי רק 8 נחתו פה. הנה יש עוד שמתקרבים מרחוק. אני נחת ישר לקופסה. מתי אתה מקבל מוז? מתי שאתה משקיע אחי? אתה עוד לא השקעת מספיק. מצטער חבר. אתם מבינים, זה פשוט כיף לעשות את זה לאנשים. נרשמתי לערוץ, אתה ממש טוב. תודה רבה אח יקר, תודה רבה על הפרגון ולסאב כמובן. יכול להיות שאתה פרייבט, בגלל זה אני לא רואה. חבל, לא הייתי צריך ללכת אליו עם ה... לא הייתי צריך ללכת אליו עם אקס. סתם מוריד לי עכשיו 30 HP. ראיתם אותו? אימאלה! פגעו בפעם אחת. אני אולי אפחד מזה. זה כלום. אופס. שחקתי איתו כבר יותר מדי שאני, אין לי שמץ איפה הוא. אין לי כבר כלום גם. אז איפה הבן אדם חברים? אין לי שמץ איפה הוא. כן, אני מבקש שתפסיק, זה, אתה צריך רק להשקיע בשביל לקבל מוד, אני מעלה מודים מתי שאני חושב שהם מספיקים. אתה רוצה עיסוב ללייב עם חינם, לטאמבנייל, בכיף אחי. נייס אחי. אתה מוזמן להיכנס לדיסקורד ולשלוח לי הודעה בפרטית על עיצובים. בוא פעם אחת, אין לי פול HP אז אני לא יכול אפילו לכם נגד הכלים. בוא עוד פעם.
עדיין זה לא עוזר לי כי הוא עם שילד כאילו. אין פה אף אחד מאחורי, אז לא מעניין אותי כאילו לעשות את זה ככה. עוד 4 סאבים ל-1200 חבר'ה. תפרגנו בלייקס, תפרגנו בסאבים, תפרגנו בלייקים, תפרגנו בקילים כאילו, כיף. מוזמנים לפרגן לי בכל דבר, גם לראות את השיר הקסום שהכנתי. אופס. לא יודע אם יש פה עוד מישהו, זה הקטע. וואה, מה מצאתי פה ולא ידעתי. חבר'ה, שווה לצפות בשיר, חבר'ה, תאמינו לי. צפיית טיל. עוד 3 סאבים, 1200. אני רוצה לסגור את השידור הזה בשמחה, אתם מבינים? איך הוא תביאו 3 אנשים שיעשו סאב, ככה בכיף, ברגוע שלנו. אוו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 ו
אתה יודע למה התכוונתי? כן, טאמנל, אני יודע מה זה... אני עושה לעצמי את הטאמנלים כרגע. זיגיון פייר, זה גם משחק אחרון. לא ראיתי, משום מה לא ראיתי מי נרשם. נראה לי יוזר מיוזר כאילו, לפי מה שאני ראיתי אולי. דילג לי משום מה. וואו, אתה 0 HP חבר, למה? למה אתה לא רוצה למות לזיגי? זיגי הוא תותח. לזיגי יש אולפן. עכשיו אנחנו באולפן של זיגי, חברים. אנחנו רוצים לראות, יש פה שחקן מעט HP. אנחנו רוצים את השחקן הזה להרוג לפני 1200 סאבים. בואו נחזור לזיגי התותח. מה זה? זה לא פוגע בו. זה לא פוגע בך, אתה 0 HP שוב, למה זה לא, אתה מת, למה אתה לא מת? אתה מת חבר'ה, אתה מת! יוזר מיוזי רק עכשיו סאב? מה? רק עכשיו סאב ביוזר מיוזר? האח יקר שאני מכיר כבר הרבה, אתה משחק בסוני? לא אחי, אני משחק במחשב. האולפן של זיגי. מה עוד אנחנו צריכים? מה עוד אנחנו צריכים? יאללה ניקח את זה במקום שיהיה לנו. חבר'ה עוד 2 סאבים, יאללה 2 סאבים. כפרה עליכם 2 סאבים. שיש קילינגטון. לא שמתי לב שלא הייתי סאב, איזה פדיחות. פדיחות אכל מניוקי אחי. אכל מניוקי זה יוזר מיוזר. עוד פעם הזון לידי, אבל נראה מה הלוז. 1200 חבר'ה, 1200, הגענו ל-1200 מהאולפן של זיגי, אנחנו מודים לכם על 1200 סאבים, תודה רבה לכל הצופים. בואו נמשיך לשחק, בואו ניתן לזה איזה ווין טוויסט כזה ל-1200, היה פה הרבה ווינים היום, יאללה בקליל. עשיתי עכשיו סאב לדידקשן פאבג'י, לא חייב את האינסטגרם, זה רק מוסיף לכם נקודות לשחייה, זה הכל. 1200 חבר'ה. ירדנו מ-1200 חבר'ה, מה? וואה.
איזה באסה חבר'ה, יאללה איזה באסה. איי איי איי, זה כי ראיתי שירדתי מ-1200 סאבים, אתם מבינים? אבל יאללה לא נורא חבר'ה, אני צריך לזוז. תודה רבה באמת לכל מי שעשה סאב היום, תודה רבה לכל מי שהיה איתנו, לייקים וכולי. באמת תודה רבה לכולם. ואנחנו נתראה אחרי צהריים. אחרי צהריים אני אעלה ללייב שוב. אז אנחנו מודים לכם מקרב ומאולפן של זיגי. תבואו אחרי צהריים ללייב. שיהיה לכם יום קסום ומקסים חבר'ה. שיהיה לכם המשך יום מהנה.